אוקיי. הנה כבר נכנסים. טוב, אשתי זה לא נקרא. מה שאתה יכול לעשות... אנשים נכנסו לפני. עשיתי אופציה שיכולים להיכנס לפני גם. תגיד שנייה. זה היה פגישה. כן, כן. איפה המסנה השנייה שלי? איפה אני? למה אני לא נקרא? איפה או לא? אתה רוצה לחבר עוד מצלמה? לא, רציתי לשים עוד מצלמה. רגע, אני אתחיל רקורד, תראה אם זה מקליט שם. קצת שמאל למעלה. כן, כן, מקליט, כן. מקליט לענן? לא, אליי. העיקרון שלי שזה אין הגבלת זמן. זה עם מנוי, כאילו. אתה? גם לי אין הגבלת זמן, אבל יש לי הגבלת משתתפים נראה לי. יש לי עד 100, אתה לא תכנס. 300. לא, 300? אני צריך לחינוך 300? שר החינוך 300 בלי הגבלת זמן. לא, 100. לא, אמרו לי שזה עלול... המנוי שלי זה 100. לא, שר החינוך, מי שיש לו משתמש שר החינוך זה 300. ואם קיבלת את זה מאוחר יותר, תשמעים שתרגו. מאוחר יותר, והשמו 1,000. מאיזה מאוחר? או 500 או 1,000. אתה לא מגיע. כמה שהתחברת יותר מאוחר, קיבלת יותר... איך אני יודע מתי התחברתי, לא? יש לך מוקדם, אתה למשל, אתה יכול ליצור ID משלך, PMI משלך. אני מבין בזה, אין לי מושג. שונא זום, לא אוהב זום. אגב, אתה לא... אולי איזה אולפן מגניב יש לכל ברמה, אבל... Não entendi. בואי, מירי. Yes.
נושא בדיקה קטנה, תגידו אם שומעים אותנו טוב, עשו איזה סימון של V או כתבו בהודעות טקסט. תודה שובי, תודה. טוב. זהו, זה מספיק... רק תן להם להיכנס, לא צריך כל ה... אפשר להם לשאול שאלות פה דרך הצ'אט? לא, לדעתי... מה, לא נפתח... בסדר? כן. להזמין את הרב? אתה מנחה. עדיף אולי כזה, ככה זה יהיה בלבוטן שאני לא בפנים. ערב טוב לכולם, אלה שנמצאים פה פיזית ואלה שנמצאים בזום. אלה שנמצאים פיזית, רק אם אפשר לשמור על שקט, כי כל תזוזה קטנה שומעים גם מפריע לשמיעה בזום. אז אנחנו שמחים על הערב החשוב הזה, שנוגע בהמון נקודות בחיי היום-יום שלנו, גם בתקופת הקורונה וגם לא קשור לתקופת הקורונה. ולא סתם הרב הרש"ב אמר לחשוב חצי שעה על חינוך ילדים ביום, ואני חושב שחצי שעה היום זה קצת, אבל אז אנחנו נעשה קצת יותר מחצי שעה. היוזמה המבורכת זה של אמר הדאתרא, הרב פרידמן, אז באמת אני אבקש מהרב ככה לפתוח את הערב הזה בדברי ברכה, וככה לחבר את זה גם לי"ד כיסלו שציינו אתמול, וי"ט כיסלו שנציין בעזרת השם בשבת, ואחרי זה ניגש יותר לפן המקצועי-חינוכי. אז הרב פרידמן, בבקשה. ערב טוב. שלום עליכם, את אשר ישנו פה עמנו היום, ואת אשר הרואים את הנשמע והשומעים את הנראה. הזכירו מה שכתוב ביום יום, שהרב הרש"ב אמר שכמו שיש חובה להניח תפילין כל יום, ככה יש חובה לחשוב על חינוך הילדים חצי שעה בכל יום, ולראות איך הילדים ילכו בדרך שבה מדריכים אותם. אני אגיד רק מילה, מה הדימוי הזה למצוות תפילין?
אולי הסבר שעלה בעניות דעתי, מה זה העניין הזה, למה זה כשם, יש הרבה מצוות, הרבה חובות יש על האדם, למה הדוגמה הזאת של הנחת תפילין? אז אפשר להגיד אולי עניין אחד בדרך חידוד, שכל אחד ששמע את המאמר של הבר מצווה יודע שהתפילין הם באו במקום רצון שהיה לעם ישראל, רוצים לנו ליגע בתורה יומם ולילה, אבל אין לנו פנאי. אמר להם הקדוש ברוך הוא, קיימו מצוות תפילין ומעלה אני עליכם כאילו אתם מגיעים בתורה יומם ולילה. אולי יש לומר שגם בעניין הזה של חינוך הילדים, זה בעצם, החצי שעה הזאת היא משהו שהוא בעצם רוצים לנו ליגע בזה יומם ולילה. אבל החובה שנקבעה עבור כל אחד זה העניין הזה של החצי שעה ביום. כתוב בחסידות שיש הבדל בין השכל של האדם לבין הרצון של האדם. כשתינוק נולד, לוקח הרבה זמן עד שנהיה לו שכל. המוח שלו צריך להתפתח, והשכל צריך להתגלות אצלו בתוך האישיות, אבל יש משהו שהתינוק נולד איתו ברגע הלידה. כבר יש לו את זה בשיא התוקף, וזה הרצון. התינוק נולד והוא מיד רוצה. והסיבה שמוסבר בחסידות, שמזה רואים שהרצון הוא הרבה יותר עצמי בנפש של האדם מאשר השכל. השכל יכול לחכות, הוא יגיע, מתפתח, רוב שנים יודיעו חוכמה, אבל הרצון קיים והוא מבטא את העצמיות של הנפש. אז בעזרת השם אנחנו נשמע את היועצים והמומחים שהתעסקו בכל מיני בעיות, בעיות שהגיעו מתוך השטח, אנשים ששאלו שאלות גם במיוחד לערב הזה. אתגרים. וזה השכל שבחינוך, וצריך שכל, חייבים שכל. אבל הרצון, זה צריך להיות לכל אחד רצון חזק מאוד, רוצים לנו ליגע בתורה יומם ולילה. צריך להיות לכל אחד רצון חזק מאוד, וזה צריך להיות הדבר הכי חשוב שלו, בכל העניינים, בתפילות שלו ובשאיפות שלו ובמעשים שלו. העניין הזה של חינוך הילדים. וכשיש את הרצון החזק, אז אין דבר העומד בפני הרצון. יש בגמרא הרבה פעמים שכתוב, היבאיה להו. מה זה היבאיה להו? היבאיה להו זה שאלה בגמרא, יש שאלה. זה כתוב בלשון בעיה. אבל המוראים לא ישבו שם וסבלו מבעיה. הם עמדו בפני אתגר. יש שאלה, צריכים עכשיו לפתור את האתגר. כל העם ישראל שיושב ולומד את הגמרא הזאת, לומד את זה בחשק, בתענוג, היבאיה להו, מה עושים ככה ומה עושים ככה, ויש סברות ויש זה, אז זה נקרא היבאיה להו. אבל שמחים בזה כאתגר. אז האמת היא שכמה שהרצון הוא למעלה מהשכל, ובזה מתבטא אדם, זה שבן אדם יש לו רצון מאוד חזק להצליח עם החינוך של הילד שלו, ואמונה שהקדוש ברוך הוא ייתן לו את השכל לדעת מה לעשות, ורצון להקשיב ולשמוע גם את העצות ממי שצריך, אז יש משהו שהוא יותר חזק גם מהרצון, וזה הרבי מסביר במאמר של י"ט כסלו, תשנ"ב, המאמר האחרון שהרבי יוציא בי"ט כסלו, תשנ"ב, אז הרבי אומר שיש משהו עוד יותר חזק מרצון, וזה התענוג. רצון מפעיל את כל הכוחות. כשיש רצון חזק, אז הרצון יש לו כוח לרדות בשכל גם, להוציא רעיונות, אבל זה בדרך של שליטה וממשלה, רדיעה. יש משהו עוד יותר חזק, שזה התענוג. כשבן אדם מלא בתענוג, אז כל הכוחות פועלים, אבל הם פועלים לא רק בגלל ממשלה ושליטה של רצון שרודה בהם לפעול, אלא הם פועלים מעצמם, כי התענוג הוא מוציא את כל הכוחות ומבטא אותם בצורה של חיות, בצורה של שמחה. ואפשר לומר גם כן בעניין הזה, כשמתייחסים לאתגרים, לבעיות, להיבאיה להו של החינוך, לא רק מתוך רצון חזק להצליח בזה, כי הרצון, יש לו גם טבע, הרצון, יש לו לפעמים תוקף מסוים, ויש לו גם לפעמים קצר רוח, כשבן אדם מאוד רוצה משהו, לפעמים הוא נהיה קצר רוח. הרצון מתגלה בנפש של האדם במידות. המידות הם הזעיר אנפין של הרצון, שזה האריך אנפין. אבל יש משהו עוד יותר גבוה,
התענוג, שהוא בטבעו במנוחה ובמתינות, הוא מתגלה במוחים. כשמתייחסים לבעיות של החינוך, בכלל לבעיות החיים ולבעיות של החינוך, מתוך תענוג, כשאדם יש לו תענוג באתגרים, והוא יודע שזה מה שהקדוש ברוך הוא עכשיו רוצה ממנו. לא רק שאין לו ברירה, הוא חייב לעבור את הפקק הזה בשלום, אלא הוא מבין שיש פה, שהוא נמצא במקום הכי טוב בשבילו, שהקדוש ברוך הוא יעד לו, והוא צריך להצליח במה שניצב לפניו, אז התענוג מפתח את השכל. אז בן אדם פתאום נהיה יצירתי בדרכים למצוא פתרונות לבעיות שניצבות מולו. אני אסיים בסיפור קצר מאוד, תשובה ששמעתי ממשפיע חסידי שקיבל מהרבה, הוא עבד באיזו ישיבה, והוא כל שנה, היה לו עבודה מאוד קשה, בגשמיס וברוכניס, תנאים קשים, וכל שנה היה כותב לרבה דוח ארוך על כל העניינים של הישיבה, ועל כל הזה, הוא לא קיבל תשובות, כמה שנים. היה שנה אחת שזה היה באמת קשה, והוא כתב לרבה את הכל, ואז הרבה ענה כזאת תשובה. אמרו חז"ל, לפום ציירו, בסוגריים, הרבה פתח סוגריים, לפום ציירו, שבאמת אינו אלא עונג, סגור סוגריים, אגרו. זאת אומרת, לפי הצער, שבאמת אינו אלא עונג, לפי זה השכר. זה דבר, הוא אמר לי, במילים שלו, הוא אומר לי, קיבלתי את התשובה הזאת, הוא אומר, מאז הלכתי בגן עדן. הוא אומר, הבעיות או נשארו או לא נשארו, הוא כבר לא יודע, הוא לא זוכר. הוא אומר, הוא הלך בתוך גן עדן, עם כל האתגרים, עם כל הבעיות, כי הרבה הפך לו, הרבה העיר לו, שהציירו באמת אינו אלא עונג. אז כשפועלים מתוך עונג, כשאנחנו מבינים שהתפקידים שלנו זה לא איזה משימה שנכפתה עלינו ואנחנו תקועים איתה, אלא יש פה את העונג, אז הצער הופך להיות עונג, שיהיה בהצלחה רבה, כל טוב, לשון אותי ובלימוד אכסידס, ותודה כי אכסידס, תעשי. טוב, יישר כוח גדול הרב. אני אתן הקדמה מאוד קצרה לפני שנתחיל ככה בדיון המקצועי יותר. האירוע הזה הוא מרגש עבורי באופן אישי, כי את הדרך שלי במערכת החינוך התחלתי לפני 20 שנה פה במקום הזה. מאיפה לא שמעו אותי? שזה חברה שזה יתחבר. תחזור עליי. אז אני אומר שה-20 שנים האלה, מאז שהתחלתי את הדרך שלי בהוראה עד היום שאני יועץ חינוכי תואר שני, ובעצם גדלתי ביחד עם הקהילה פה, עם האנשים חבר'ה שהתחתנו פה, אני זוכר אותם בתור ילדים פה, גדלנו ביחד, עברנו את אותם אתגרים ואותם דברים, וזה קטע מאוד מרגש. הדבר השני זה שאנחנו מבססים בעצם דברים שלנו על שאלות שקיבלנו מאנשי הקהילה פה. וזה חשוב מכמה סיבות. סיבה ראשונה, אני רוצה לומר לכולם בסוד, שהקשיים הם קשיים משותפים, לכולם. הדשא של השני ממש לא יותר ירוק ויותר מוצלח ויותר רגוע, אלא כולנו מתמודדים עם אותם אתגרים ואותם קשיים, ובשביל זה באמת אנחנו פה. ואני שמח שנמצא איתי הרב ויינפלד, שאני מכיר אותו באופן אישי מהישיבה
בבני ברק, גם בלימודים, הוא איש חינוך באמת ממדרגה ראשונה, והמטרה שלנו באמת זה לתת כלים, לתת פן של חשיבה, ובעצם ביחד לצאת עם תובנות, איך אנחנו מסתכלים על התפקיד שלנו כהורים, על התמודדות שלנו מול הילדים וכדומה. דבר שאני כן, בזה אני אסיים את ההקדמה, זה שהיה אצלי איזשהו הורה מתוסכל במשרד שבוע שעבר, לפני שבועיים, לא זוכר. מתוסכל, וכולנו עוברים את השלב הזה בחיים של לא יודעים כבר מה לעשות יותר. הוא מתוסכל בגלל הקורונה, בגלל המצב שהילדים שלהם נפגעי קורונה, על כל המשתמע מכך. ואז אמרתי לו את הסיפור הידוע על אותו עשיר עם הרבה אוניות, שהגיע אליו שמועה שהאוניות שלו טבעו בים, ואז איכשהו שמע זה הוא התעלף, העירו אותו, נזכר בזה, התעלף. אחרי כמה פעמים קראו לרב, הרב אמר לו, תקשיב, השמועה הזאת לא נכונה, והוא התעורר, ואחרי כמה ימים באמת נודע שהשמועה הזאת לא הייתה נכונה. אז אפשר רצו בכל הקבוצות שאמר הדאטרה שלנו, נביא, עשינו את הבחירה הנכונה, אז באו שאלו את הרב, הרב אמר, אני לא נביא. הקדוש ברוך הוא לא מוריד ניסיון לבן אדם שלא יכול לעמוד בו. ובסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא שותף מלא בקשיים, באתגרים, בהתמודדויות שלנו, ואנחנו צריכים להאמין בזה. לא מהשפה ולחוץ, להאמין בזה באמת, שהקדוש ברוך הוא שותף שלנו, ואם הוא הביא את המצב הזה של הקורונה, כל הקשיים והאתגרים, הוא איתנו בסירה הזאת ויש לנו את הכוח להתמודד. וגם לא מותר לעשות את מה שמוטל עליו כדי לעזור לנו. זו הקדמה, אני אתן לך ככה לפתוח בכמה דברים ונתחיל. ערב טוב, דבר ראשון, יישר כוח על ההזמנה המכובדת. כבוד להיות בבמה כזאת, קהילה שאני מכיר חלק מהאנשים באופן אישי, אבל לא את המרקם הקהילתי. וכמו שהרב ריינולד הזכיר קודם, אנחנו בתקופה מאתגרת, מעניינת, שבחלק מהמוסדות כן חזרו ללמידה מתוך הבנה שאין תחליף ואין שום דבר שהוא כמו למידה פרונטלית בכיתה עם המורה, עם הרם, עם הרב, מורה, וחלק חוזרים בהדרגה, בדיוק לפי איך שמשרד החינוך מתווה את זה. ומדובר פה על חודשים ארוכים שהילדים שלנו לא בלמידה רגילה. כך או כך הם בסירה מטלטלת, וזה מאתגר. ובאמת הקדוש ברוך הוא נותן את הכוחות והיכולות ואת המענים והפתרונות, ואנחנו צריכים רק לרצות, נזכיר מה שהרב אמר קודם, כשהרב שמעון דיבר איתי, הזמין אותי למפגש הזה עכשיו, לערב הזה, אני חושב הרי אם נעלה פה 40 שאלות וניתן לכל שאלת המענה שלה, בדרך אפשר ככה, ניתן איזה רעיון פה, רעיון שם, וסוג של פתרונות, בעיקר מניסיון ומהשטח, הרי אף אחד אחרי זה לא ינהל פנקס וירוץ לבדוק מה אמרו על זה, מה אמרו על שם, ואם יש נושא שלא דובר, אז מה עושים? מתקשרים, בודקים. אלא יותר לדבר על דברים ברמה עקרונית. יש עקרונות מובילים שאם אדם רוצה להצליח בחינוך הילדים שלו, יש עקרונות שאם הוא עובד איתם, 80-90% מהדברים נפתרים אם הוא תמיד מפעיל את אותם עקרונות, את אותה גישה, או שהוא מונע את הדברים, או שהוא פותר את הדברים. ועיקרון הרבה יותר קל לזכור. לכן חלק גדול מהשאלות כנראה איך העיקרון פותר אותם, איך עיקרון כזה או עיקרון אחר פותר אותם. אנחנו נצא מכאן בעזרת השם עם כמה עקרונות, עם כמה כלים, שנוכל לממש אותם כמעט על כל בעיה חינוכית או הורית, בבית, או מול הילדים שלנו בבית, או אם אנחנו עוסקים בחינוך מול הכיתה. ובעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בדיוק נמצאים בחודש יש בו גם את החגים החסידיים, שהם הוספת אור פנימי, יש בו את חנוכה, שהוא עניין של חינוך, וודאי שזה יום קוגורים, אנחנו ודאי נתרמים גם מהתאריכים האלה, ומתחברים. רק עכשיו אנחנו מגיעים מי"ד כסלו, שהרבי התבטא על היום הזה, שזה היום שקישר אתכם עימי, ואותי עמכם. זאת אומרת שאנחנו רק צריכים ורוצים להתחבר, והרבי כבר התחבר אלינו מזמן, הרבי ודאי מצידו עשה את העניין. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב איך אנחנו מתחברים מהצד שלנו לכל הדברים הטובים, ומיד כבר יהיה לנו את העשיית הדשמיא הנכונה. אז בעזרת השם נעשה ונצליח. בעזרת השם.
כפי שהבנתי, זה הולך להיות בצורה של סוג של שאלות. כן, אני אתה אעלה... קיבלת שאלות מהורים. נכון, אני נדון אעלה עליהם נושא ביחד. ונדון ביחד. אני גם אומר שאפשר לשלוח בצ'אט. אלה שנמצאים בזום יכולים לכתוב ונתייחס, וגם פה מדי פעם נעצור ואם מישהי רוצים לשאול שאלה, בשמחה. נתחיל מהקל, נכון? אוקיי. קיבלתי שתי שאלות שקשורות ליחסי הורים-ילדים. הדבר הראשון זה עזרה של ילדים בבית. זה נכון אגב לכל הגילאים. איך מגייסים את הילדים לעזרה בבית, איך מונעים חיכוכים ועימותים, בפרט בימי שישי 5 דקות אחרי הדלקת נרות. אז אני ככה אגיד מה שאני חושב ותמשיך. ככה, שלוש משפטים של ילדים מעלים לנו את הסעיף. אין לי כוח, לא בא לי, ולמה רק אני? למה לא... למה אני? למה דווקא אני? והמשפטים האלה מעלים לנו את העצבים, כי בעצם אנחנו עומדים חסרי אונים. כאילו, מה אני אגיד לך? יש לך כוח. התחיל לריב אם יש לך כוח, אבל לפני דקה שיחקת כדורגל, לא ראיתי שאין לך כוח, או עוד 5 דקות לשחק במחשב, יש לך כוח, וזה לא. והוויכוחים האלה הם ויכוחים שחוזרים ונשנים. אני רוצה להציע משהו אחר, ככה שלהפוך את הילדים לשותפים בניהול הבית. במקום שאנחנו הרס"רים בצבא מנחיתים עליהם פקודות בדרך כלל כשאנחנו בלחץ, בעצבים, ואני בכוונה אמרתי 5 דקות אחרי הדלקת נרות, כי אז זה השדה קרב שפתאום כולם בלחץ, בואו נהפוך את הילדים לשותפים בבית. השותפות הזאת אני אגע בטכנית לגבי הסידור חדרים או כאלה דברים, אבל היא משמעותית הרבה יותר גם לשאר הדברים. כשהילד שותף, הוא משתף פעולה, כי הוא מרגיש שהוא שווה משהו. כשאבא או האמא בלחץ, כי הכיור מבולגן וכבר צריכים להדליק נרות, הילד הופך לפיליפינית. הוא בעצם, אני צריך אותך עכשיו, אני בלחץ, יאללה, תעשה. הילד בעצם פחות מרגיש שותף, יותר מרגיש מנוצל. בעיניים של ילד, זה לא מחייב אגב שזה באמת ככה מה שאנחנו חושבים, אבל... הציניקנים עוד מוסיפים על זה, הם אומרים, מוישי, יש לך את כל הכלים להצלחה. כן. והם נמצאים בתוך הכיור. בדיוק. כן, עכשיו אני כבר לא מדבר על זה שאחרי שהוא סידר, אז זה נקרא לסדר. מציעים את המלפפון שהוא שכח. נכון, עכשיו בשביל הילדים, אגב, וזה אני יכול להגיד לכם שלמדתי על בשרי, ציניות עם ילדים זה הרסני. אסור להיות ציניים עם ילדים בדברים המהותיים האמיתיים. שם פה ושם בדיחות, זה בעיקר לצד הגברי פה. אבל אם אנחנו נדע להפוך את הילדים משותפים לניהול הבית, אנחנו נגייס אותם אלינו. כשאנחנו נגייס אותם אלינו, אנחנו לא צריך להנחית עליהם תפקידים, לא צריך להגיד להם מה לעשות ומתי, אלא מראש כל ילד ידע מה התפקיד שלו, והוא יבין שהוא חלק מפאזל. אבל שותפים זה שותפים עד הסוף. זאת אומרת שאם ילד שותף לסדר, הוא גם שותף לחוויות, הוא שותף למחמאות, הוא גם נהנה מהחוויה שאחרי הסדר. בסדר, זה לא, יאללה, סידרת על המיטה, סוף סוף שקט מכם. ולכן מאוד חשוב, דווקא דיברנו על זה בדיוק לפני זה, והרב איינפלד, בכוונה הבאתי את הדוגמה של ערב שבת, גם בגלל שזו הייתה השאלה, וגם בגלל שזה קורה המון, אנחנו לא יכולים להגיע לשבת מתוך לחץ ולצפות שהילדים ישתפו איתנו פעולה ויכנסו רגועים. ואם אנחנו רוצים באמת אותם רגועים ובאווירה טובה, צריכים להיערך לשבת מראש, צריכים לתכנן בדיוק את הדברים, וכשהילדים יהיו שותפים בתכנון, הם יהיו הם יהיו באמת הרבה יותר איתנו. זה לגבי הסידור עצמו של הפרטים הקטנים. איך עושים את זה? פשוט מאוד. טבלה. כל אחד על מה הוא אחראי. לא מסובך. עושים אספה משפחתית ביחד. אגב, כל מה שאומר לכם, אני עשיתי את זה אצלי בבית, זאת אומרת, אני גם ניסינו ויש לזה קבלות. עושים אספה משפחתית, וכל אחד יש לו תחום אחריות. אומרים לו, תקשיב, יש לך מיום חמישי בצהריים, עד שישי בצהריים, להרגל לסדר את זה. תיקח לך את הזמן, תבחר, הכל בסדר. זה תחום האחריות שלך.
יכול להיות שבפעם הראשונות יהיו איזשהו חיכוכים קטנים, הוא לא יספיק, כן יספיק, הוא לא יהיה רגיל לדבר הזה, אבל בסופו של דבר, אם אנחנו עושים את זה באיזשהו סוג של שיתוף פעולה ובחוויה משפחתית ותאום ציפיות, הדבר הזה אמור לעזור. ואני, עוד נקודה אחת, ובזה אני מסיים את החלק שלי, אם אנחנו נקפוץ, אפילו שלנו נקפוץ בכל פעם שהילד לא יסדר בדיוק, אז אני מבטיח לכם שזה רק ימשיך. כי איזה כיף לילד, יש לו שליטה עלינו. הוא זיהה בדיוק את הנקודה, בו לוחצים ואנחנו קופצים. ואנחנו משתפים איתו פעולה, אז למה לא? מבחינתו זה פרס גדול. לא משנה מה קורה אחרי זה, בדרך כלל אני יכול להגיד לכם את התסריט. יש איומים, האיומים בדרך כלל לא מתבצעים, אם הם מתבצעים זה בכלל שאנחנו כבר, העצבים שלנו מגיעים עד התקרה, והילד מבסוט כל כולו. למה? כי הוא השיג את שלו. הוא הפעיל אותנו, הקפיץ אותנו, ובסוף גם הוא לא סידר. שכוח. אין לי הרבה מה להוסיף, אבל מה שכן, גם פה, גם בשאלה הזאת, אפשר לראות שיש איזה עיקרון, בעיקר לחלק של האכיפה, נקרא לזה. קודם כל, השלב התכנון הוא מצוין, אני יכול להשתתף ולומר שאצלי בבית זה גם מנוסה, בדוק ומנוסה, שעושים טבלה, לוקחים שלל תפקידים, ממש יורדים לרזולוציות של מי מכין את הנרות, מי מסדר שולחן, מי אחראי על לנקות פה, לסדר, כל הפרטים הקטנים שקשורים להכנות לשבת, וכל ילד נותנים לו לפי הרמה שלו, אפילו גם ילדה קטנה, בת 6-7, יכולה לעשות משהו, דברים שמתאימים לה, וככה מייצרים פאזל של פעולות ומשימות, וכולם מרגישים שגם סוג של אחריות, כתוב על המקרר, שהיא או הוא עושים את זה, וגם סוג של שותפות, מרגישים ששותפים בהכנות לשבת. כשאנחנו מגיעים לשלב שילד לא עשה, איך אנחנו מטפלים בזה? זו שאלה שהיא בכלל, תמיד איך אנחנו אוכפים כל מיני דברים. ילד, שאחת השאלות שלפעמים שואלים, אבא יושב בבית כנסת והילד יושב לידו ופתאום נמאס לו והוא נעלם לו, התעדה, ואחרי זה הוא מוצא אותו בחוץ ושחק עם הילדים. אומר לו, אתה כבר לא בן 6, אתה כבר בן 11, בן 12, עוד חצי שנה אתה בר מצווה, איך אתה בקריאת התורה נמצא בחוץ, ומה יהיה ממך, ותראה את ההוא איך הוא יושב, אתה לא יושב, וכל מיני דברים שברור לנו שהם מאוד מעמיסים נפשית ורגשית על הילד, ולא פועלים את פעולתם בצורה הנכונה, מצד שני, לא מתאפקים, זה עומד על קצה הלשון, ואי אפשר לא לראות את החיצים האלה. אז מה עושים? מה באמת כן מועיל? כשנדע עד כמה מועילה הגישה האחרת, אנחנו נבין ונצליח להתאפק, ולא לראות את החיצים המורעלים, הלא יעילים בדרך כלל. הגישה אומרת ככה, יש דבר שנקרא התניה חיובית. כלומר, התניה זה אומר תהליך נפשי, שאם אנחנו חווים חוויה מסוימת במצב מסוים, כל פעם שהמצב הזה יקרה, אותה חוויה תתעורר לנו מהזיכרונות שיש במוח. ואם זה חוזר על עצמו, ככל שזה חוזר על עצמו שוב ושוב ושוב באותו מצב, כלומר, שוב פעם אותה חוויה באותה סיטואציה, זה יכול להמשיך איתנו לטוב ולמוטב לכל החיים. גם בגיל 40-50, מצב מסוים יעורר בנו תחושות שחווינו בגלל שזה ככה נדבק לנו במוח. זה סוג של פרויד בקטן, כן? אבל יש פה נקודה שהיא... בקטן. כן. כשפרויד דיבר על הרע, ככה הרב אמר פעם, הוא הצליח למצוא את הרע שבכל דבר. כן. ואנחנו מוצאים את הטוב שבכל אחד. אנחנו ניקח את זה לצד הטוב, שזה אומר ככה. ובתוך העיקרון הזה, עוד רגע נראה איך פורטים אותו, בתוך העיקרון הזה יש עוד עיקרון קטן. העיקרון הנוסף אומר שההתעסקות עם השלילי, כלומר, לחנך את הילד רק באמצעות יראת העונש, זה עובד לטווח קצר, מאוד קצר. כלומר, אם אני אתפוס את הילד על משהו שהוא לא עשה, וייתן לו על הראש, מה נראה לך? שבת נכנסת והנרות לא מוכנים. איך אם אתה תדליק נרות עכשיו? זה האחריות שלך, איך לא עשית את זה? אתה כזה, טוב, אני אעשה את זה בעצמי, אי אפשר לסמוך עליך, מה? טוב, הילד כולו מאוים, והוא בפעם הבאה אולי גם כן יזכור את הדרמה שהתחוללה בעקבות זה שהוא לא הכין את הנרות, והוא יעשה את זה. אז קודם כל, תמיד ההכנה של הנרות, זה יהיה כרוך אצלו בתחושה שלילית. אם לא, יצעקו עליי. זה משהו שהוא לא יצליח להתנתק ממנו, זה יהיה כרוך אצלו, עד כדי שאפילו, לא יודע, הדלקת נרות עוד 20 שנה עלולה להיות מחוברת אצלו למשהו שלילי,
שאולי ברגעי משבר עדיף להימנע מהם. עדיף להימנע מהפעולה שמזכירה לי את המשהו השלילי. ובעיקר שזה פועל רק לטווח קצר. זה עובד רק כל עוד המוח זוכר את הדבר השלילי שקרה. שבוע אחרי זה, שבועיים אחרי זה, זה יעבוד. זה א', זה לא ייתן חיות, וגם זה לא יעבוד לטווח ארוך. מה צריך כן לעשות? להתאפק כשהדבר השלילי קורה. לא להעיר עליו כלום, להגיד אותו בשיא, להגיד, אני רק מזכירה לך שיש לך תפקיד לעשות כך וכך. טוב, אני רואה שלא הספקת. קודם כל, אנחנו לא התעלמנו, זה לא שזה בסדר שהוא לא עשה את התפקיד שלו, אבל אנחנו כן נעשה וואו מזה שהוא כן עשה תפקיד. ילד שעשה את התפקיד שלו בשלמות, לנו זה נראה מובן מאליו. מה כתוב בדף? בחוזה שחתמנו בינינו, איך אמרת, אספה משפחתית, עשינו זיכרון דברים, ואחרי זה הפך להיות חוזה חתום, חתמנו על זה בצורה כדת וכדין, והוא מילא את התפקיד שלו. מה יש להתרגש? הוא בסך הכל עשה מה שהוא מחויב. אז יש הרבה מה להתרגש, ואנחנו מתרגלים שהם עושים, וזה כאילו מובן מאליו. הוא שטף כלים, היא הכינה נרות, הוא הכין צלחות יפה על השולחן לשבת, כל פעם להתלהב מזה, לעשות מזה עניין. נכנסים לסעודה, מי ערך את השולחן כל כך יפה? איזה יופי שהכל היה מוכן בזמן, היה כזה תענוג להגיע ולראות, ולעשות מכל דבר עניין חיובי, דרמה חיובית. נתאפק מהדרמות השליליות, ונעשה דרמות חיוביות, הילד יתחבר אליו, שכל פעם שהוא עשה משהו, זה עשה לו תחושה טובה, החמיאו לו אחר כך, זה היה טוב, הוא היה שותף. נכון שיש תיאוריות שלא צריך יותר מדי להחמיא, כי אז מתמכרים למחמאות. כשאין מחמאות, אז אין דלק. אבל קודם כל הרמב"ם אומר שלילדים צעירים צריך להלעיט אותם בדברים שהם שלא לשמה. ויום אחד, לאט לאט זה מתהפך והוא הופך השלא לשמה נהיה יותר ויותר עדין, בסוף זה נהיה לשמה. אז בואו נחזור על העיקרון. העיקרון הוא לחבר תמיד את הילד להתניה חיובית. כל פעולה שתהיה מחוברת למשהו חיובי. הוא עשה, תחמיאו. לחכות להזדמנות שהוא כן יעשה. ואם ניקח את זה לדוגמה של הנושא של ילד שנמצא ליד אבא שלו בבית כנסת, והוא יוצא בקריאת התורה, והוא משחק עם החברים בחוץ, ועוד חצי שנה בר מצווה, ומה יצא ממנו ומה יהיה איתו, ואוי ואבוי, בבר מצווה הוא יושב, מה כבר יקרה? מה, עם כובע וחליפה הוא יוצא לשחק בחוץ? אז קודם כל, להירגע, דבר ראשון, שום חינוך לא נעשה מזה שאנחנו לחוצים ודרוכים ומוציאים את הפחדים שלנו, והילד חווה שזה רק פחדים שלנו, ולא באמת רצון אמיתי לחנך אותו. ודבר נוסף, אנחנו נמתין להזדמנות שהוא יראה דוגמה מאיתנו, וזה כבר נושא בפני עצמו, שהוא יראה דוגמה, ויום אחד שהוא יישב כל התפילה ברצף ויתפלל יפה, ונגיע הביתה ונספר בבית, היום מוישי או מנדי ישב לידי, איזו תפילה הייתה לו. מנדי ישב לידי, איזו תפילה מתוקה, הוא התפלל מילה במילה מתוך הסידור, אנשים הסתכלו עליו וראו דוגמה איך ילד חסידי מתפלל. פעם אחת של דוגמה, של חוויה אחת כזאת חיובית, פעם אחת של מחמאה חיובית אחת, שווה 1000 פעמים שנעיר לו למה הוא יצא החוצה. אז נתאפק, פעם אחת לא נעיר לו, ולא נעיר לו, ולא נעיר לו, ולא נעיר לו, ואפילו שהוא יחכה שנעיר לו, כי אולי הוא יתרגל כבר. אולי אנחנו כבר שם עמוק בפנים, בלהתפרץ ולשלוח את החיצים כל הזמן. פשוט לנעול את הפה, לא להגיד כלום, זה עדיף מאשר להגיד, ולחכות להזדמנות שאפשר להחמיא לו על מה שהוא כן אמר. עכשיו, לא תמיד צריך לחכות שהתפילה אחד יגיד, אבל אני אחכה, אולי עוד 10 שנים הוא יתפלל טוב. לא, לא, לא. תמיד אתה תמצא בתוך התפילה את הדקה שהוא יתפלל טוב, את הרגע או את הדבר שהוא עשה טוב. אם זה כשהוא התפלל 18, זה היה מתוך הסידור, אם זה כשהוא היה בשקט, בזמן שהוא כן היה בקריאת התורה, או משהו שהוא עשה טוב, קח את זה ותחמיא לו על זה, תבנה מזה תחילתו של תהליך חיובי. טוב, זה כבר גם היה תשובה לעניין הזה, וגם כותרת לדברים אחרים, אז בואו נראה איזה עוד שאלות היו לנו כאן, או שאתה רוצה להוסיף על זה. אני אוסיף עוד משהו, כי קיבלתי גם שאלה ככה בתוך כדי, וגם היה איזשהו, הוציאו לא מזמן איזשהו סרט תיעודי על חבר'ה שחוזרים בשאלה. והדבר המעניין שהיה, שכל אלה שדיברו איתם, דיווחו סיפרו, שהפעם הראשונה שהם חיללו שבת, הם היו בטוחים שהשמיים ייפלו. ולאט לאט, שאמרו שהשמיים לא נופלים, אז התברר שלא אמור לקרוא שום דבר. זה רק מחזק את זה שכל עוד אנחנו נלך רק על השלילי והצעקות והחיוב, ואם לא תעשה, באיזשהו שלב, זה באמת לא יחזיק מעמד.
עכשיו, כן, יש את הנקודה ששלחו לי פה ככה בהודעה, תגמול תמורת תפקוד. כלומר, אם תעשה את המטלה, תקבל את התור שלך במחשב, וכדומה. אני בעד, זה מצוין, זה בסדר גמור, רק שזה יהיה מותנה מראש. זה אומר, לא עכשיו פתאום חטפנו קריזה והרסנו לו מחשב, אלא הוא צריך לדעת. מחשב יש לך אחרי שסיימת את המטלות הלימודיות. לא סיימת, אין מחשב. זאת אומרת, להצליח כמה שיותר לתכנן מראש את הסיבת תוצאה, בסדר? שילד ידע מראש. עכשיו, אם הוא יבחר לא ללכת, לא לעשות שיעורים, וכתוצאה מזה גם לא לשחק במחשב, זה בסדר גמור. זה בחירה שלו, ובואו נכבד את זה. אנחנו לא צריכים להתעצבן עליו או משהו כזה. עכשיו, אל תשכחו שילדים תמיד הם אלופים במשא ומתן, והם גם מנצחים במשא ומתן. אז אסור לנו אף פעם להיכנס למשא ומתן. אסור לנו. אנחנו אומרים מילה, בזום, אם אפשר רק עם מצלמות סגורות, אני אשמח מאוד, תודה. חשוב מאוד שלא ננהל אף פעם משא ומתן עם ילדים. גם אם נפלט לנו, אם החלטנו שיש לו חצי שעה תור במחשב, או הולך לישון בשעה 7 במקום 7:30, אנחנו לא מתחילים להתווכח איתו ולהסביר לו ולהתפלפל איתו, ועד שיצא לנו הנשמה. אמרנו, בזה נגמר הסיפור, להיכנס למשא ומתן מניסיון, הם מנצחים בסוף. זה לגבי זה. העלו נושא של ילדים שמשקרים, שזה הנושא שמקפיץ אותנו מאוד. אגב, זה יושב על אותו מתפצת של ילדים שלוקחים בקופות צדקה, בלי שנדע, ילדים שמשקרים, לא שקרים, לא שקר כרוני, אלא שקר, תפס אותך מה עשית ושקר. ואז אני תמיד שואל את השאלה, מה קורה ששוטר תופס אותך ברחוב, למה עברת באור אדום? מה התגובה הראשונה שלנו? לא עברתי, לא שמתי לב. זה בדיוק הילד. אני לא ליבל משקרים, לא להגיד לילד למה שיקרת, ממש לא. להתעלם כמה שיותר. הילד משקר, אני חושב ככה, הילד משקר כי הוא במבוכה, לא נעים לו, יכול להיות שהוא חושש ממה שיקרה, הוא יודע שאנחנו יודעים שהוא משקר, הם לא מפגרים, יש להם חוש אינטליגנציה מאוד מאוד גבוה, ועוד פעם, אז מהר, אנחנו נתחיל להתווכח איתה, אז בסוף יגיד, נכון, שיקרתי, אוקיי, ולכן מה? במקום זה, כן לדבר על הערך של אמת, והיא מה. בבית, סיפורים, שולחן שבת, או לא משנה מה. אני המלצה שלי, מהניסיון שלי, לא להתעמת עם ילדים השקרים, לא להתווכח איתם מולם, וגם אתם יודעים שהוא שיקר, והוא יודע שאתם יודעים שהוא שיקר, לא להפוך את זה לשום אישו. אבל לא להגיד לו על זה, הוא שיקר. אני חושב שלא להגיד לו את זה באותו רגע מיד, כי עוד פעם, הוא יודע שאתה יודע, אתה לא מחדש לו כלום. לא, הוא יודע, הרי הוא מבין את המשחק. לא להגיד לו, אתה רימית אותי לא, אני אגיד לך למה, כי הוא לא רימה אותך. אתה מבין, שאתה הולך לחנות ואתה אומר, תביא לי עיתון, והמוכר אומר לך 20 שקלים, אתה אומר לו, אבל כתוב 5 שקלים, המוכר רימה אותך. הילד לא רימה אותך. תאמין לי, הוא לא רוצה לשקר. איזה אינטרס יש לו לשקר? או שהוא לא רוצה לאכזב אותנו, או שהוא רוצה לרצות אותנו, או שהוא לא יודע איך נגיב, או שהוא פועל אינטואיטיבית, או שהוא ילד. נכון, אם אתה... אז זה בסדר. אז אפשר לפתוח איתו שיחה אחרי, לא, ולהגיד לו, דרך אגב, אתה רואה, אם היית בא ואומר לי את האמת, הכל היה בסדר. כלומר, כן להעמיד זה מולו, אבל לא להיכנס איתו אף פעם לסוג של עימות, כי אנחנו בעצם מחזקים את הדבר השלילי הזה. אוקיי, בואו נעלה קצת... אני אוסיף על זה עוד מילה, כן. על נושא של שקר, או דברים בסגנון הזה. דבר ראשון, יש פה שני דברים שהייתי מוסיף עליהם. אחד זה, כמו שציינת בהתחלה, שמעון, שהצורת השאלה שלך, ככל שאתה תהיה יותר תוקף ויותר חד ויותר כאילו מאיים, אתה פשוט מזמין את השקר. כי לאן אתה רוצה שהוא יברח? אתה לא נותן לו שום פינה. אז השקר זה איכשהו המפלט היחיד שהוא חושב שהוא יכול לברוח. אחד הדברים הכי טובים, הכי בטיפול מול תלמידים, מול ילדים, זה לפתוח בשיחה. אתה מתחיל לדבר מסביב, לאט לאט מגיע לנקודה, הוא לא ישקר לך. כשאתה מוליך אותו לתוך הסיפור, אתה לא בא ואומר לו, למה עשית כך וכך, ואתה מצפה שהוא... אתה לא אומר לו, אתה לא תוקף אותו.
אתה מתחיל לדבר איתו, סחור, וכל נושא שאתה מסביב שלו, ואז אתה נוגע בעדינות בנושא עצמו, ובדרך כלל הוא לא ישקר לך. ואם תתקוף, הוא ישקר. וכמו ששימון אמר, הוא לא רוצה לשקר, זה פשוט נפלט לו בצורה של נפלט, סוג של הגנה כזאת, שהוא באותו רגע פיתח, שהוא משקר. ועוד דבר, ואם כבר נקלענו לסיטואציה שהילד משקר, או גונב, או עשה משהו שלילי, אנחנו משתמשים בסמנטיקה, שלעולם אנחנו לא נכנה אותו בשם, שקרן, או גנב, או לא אמין, לא נהפוך אותו, לא ניתן לו את שם התואר של הפעולה שהוא עשה. אנחנו נדבר אך ורק על הפעולה. נדבר אך ורק על המצב. כלומר, בוא נגיד, אם צריך לבחור בין שני משפטים, זה לא אתה שקרן, אלא מה שאמרת לי הוא לא אמת. מה שאמרת. כלומר, אני לא אומר אתה כזה, המשפט שהוצאת הוא שקר. עדיף גם להגיד, כן, וגם פה עצמו עדיף להגיד לא אמת. זה, אם כבר נקלענו להתנגשות הזו. ומלכתחילה אנחנו בצורה חכמה, אם נהיה מספיק סבלניים, אנחנו יכולים להגיע למצב שהוא באמת לא ישקר. זה כן. בהקשר לעניין הזה. חשוב מאוד לדייק שהילד נכנס לדמות שאנחנו בונים לו. והיה לי סיפור על ילד שהיה גונב מקופות צדקה, והתברר שההורים תפסו אותו, ואבא אמר לו, גנב, הוא פשוט נכנס לו, הוא גנב, אז אני גנב. הנה, תמשיך. יאשר לך את ה... כן, עכשיו הוא היה ילד בן 8, הוא לא הבין הגשים את המשמעות של הדבר, לכן הוא גם לא נזהר. הוא גם לא גנב בתחמנות. כאילו, כולם ידעו שהוא גונב, אבל... אוקיי. יש לנו שאלה כן. מהצ'אט? לא מפה. יש שאלה. איך מתייחסים לילד שמבקשים ממנו לעשות משהו בבית, והוא פשוט מתעלם או מורח את הזמן? איך מתייחסים? בהמשך לשאלת המשימות. כן. חלוקת המשימות. קודם כל, אין בחינוך כאן ועכשיו. כל מי שרוצה שהדבר הזה יתבצע, תראו, אני בתפקיד שלי מדריך כיום 8 מורים חדשים. שתראו אתכם ככה רגע אחד, אבל זה קשור. 8 מורים שנכנסו השנה לעבודה. וקשה להם משמעת, קשה להם. אחד הדברים שלמורה חדש קורה, זה קורה גם להורים חדשים. הורים חדשים, אגב, זה לא רק זה לא ותק, שיש לנו ילדים קטנים. זה יכול גם, יש כאלה ש20 שנה הם גם הורים חדשים. זה שאנחנו רוצים תוצאות כאן ועכשיו. אמרתי לך, לך לישון. אמרתי, תעשה עכשיו. וזה לא עובד. זה לא עובד מסיבה מאוד פשוטה, כי ילדים זה לא איזשהו מנגנון שלוחצים עליהם, ומפעילים אותם והם ישר עושים. זה אולי עובד בכל מיני בתים, תראו, יש בתים, נגיד, שחובה לשטוף ידיים לפני האוכל, אז ילד לא יעיז לא לשטוף ידיים לפני האוכל. אז זה משהו אחד, זה כללים בבית, שילד יודע שזה נורמות שלא עוברים עליהם. אבל בגדול, ילד שנמרח, זה בסדר גמור, ולכן מה שאני חושב, המקרה הוא לא ספציפי, אבל אם הוא מתעלם או משהו, לומר, ואחרי זה כמה דקות לחזור ולומר, תקשיב, אמרתי, זאת אומרת, לתזכר אותו מדי פעם, ואני אתן לך משהו ניסיון, קחו שבועיים, מי ששאל את זה, ותעשו לכם איזושהי בדיקת זמן, כמה זמן הוא נמרח, וכל 3 דקות רק תזכירו לו מה שביקשתם, וזהו. לא לריב, לא לאיים, רק תזכירו לו. אחרי שבועיים תראו שהפער הזה מצטמצם, והילד מתחיל לשתף פעולה, מסיבה מאוד פשוטה, בשנייה שזה לא הופך לאישו או לאיזשהו משהו שהילד מרוויח משהו, הוא ישר זורם איתנו. טוב, כבר אנחנו צריכים לקבוע עוד ערב כזה, הרב. כי אני רוצה לעבור לנושא אחר. נושא שהוא מציק לכולנו, לכמעט אצל כולם, ועל חתך שלם של גילאים, נושא תפילה. תפילה בבית, תפילה בבית כנסת. אם אני יותר בוטה, אז לא תפילה. ילד לא מתפלל, פותח סידור אחרי 2 דקות סוגר, לא מניח תפילין, בישיבה מתפלל אצלי בבית, הבן אדם קם ב-12 וחצי כבר היה בחוץ, אחרי הכוס קפה וההוגה, איזה התפלל, הסתגר בחדר 3 דקות, מגיע לבית כנסת, יושב ומשחק בחוץ עם הילדים. כל הנושא הזה של תפילה, איפה התפקיד שלנו כהורים? תראו, זה נושא מאוד כבד, ואני אחלק אותו לכמה חלקים, אני אגע בנקודה, ואני אתן לך דווקא את הפעם הראשונה, זה היה שמעתי הרצאה בישיבה בבני ברק,
הגיע חסיד צאנז, איך קוראים לו? צאנז או בלז. אני זוכר ביום הראשון, הוא אמר, חבר'ה, תקשיבו, הרבה הורים מתקשרים אליי בבין הזמנים, אומרים, מה זה? הילד שלי קם ב-12. איזה חינוך? זה לא הרבה... אז מה עושים בישיבה? אז הוא אומר, חבר'ה, הורים יקרים, תרגעו, הבן האמיתי נמצא בישיבה, בבית זה לא הילד האמיתי. בבית זה תראו, זה נושא שנוגע בנקודות. זה נוגע קודם כל בנושא מהותי מאוד של תפילה. עבורנו כיהודים שומרי תורה ומצוות. זה מעורר אצלנו פחדים שאם הוא לא מתפלל, אז כבר הכל יכול ללכת לפח. אז גם אין בכלל קיום תורה ומצוות. זה מעורר פחדים, אז מי הוא ומה הוא. אם הוא מעל גיל בר מצווה, מה יהיה איתו? אם הוא לפני גיל בר מצווה, כמו שאמרת, אז מה? זה בר מצווה ומה? זה מעניין, כי עד גיל 13 באמת נכנס נפש אלוקית, אבל מבחינת ילד, אתה בישיבה קטנה, אם הוא רק יספר לכם איזה בעיות משמעת יש עם ילדים בשיעור א', ישיבה קטנה, הרב הוא עצבן אותי, הרב הוציא לשון, הם עדיין ילדים, אז כאילו... זה נוגע בהרבה נקודות. אני רוצה לגעת בנקודה אחת, ואני אתן אחרי זה לרב ויינפלד לדבר. הקדוש ברוך הוא נתן לנו את הזכות לגדל ילדים ולהעביר להם ערכים. הוא לא נתן לנו את היכולת לחיות את החיים שלהם. כלומר, באיזשהו שלב, גם אם אני אכריח את הילד לבוא לבית כנסת ולהתפלל, ואני לא אומר שזה לא בסדר אגב, לא אומר שלא צריך להכריח, וילד יבוא ולא יתפלל, אני לא יכול להכריח אותו להתפלל. כלומר, גם לנו כהורים יש איזשהו מקום, יש איזשהו קו שאת הקו הזה אנחנו לא יכולים לחצות. אנחנו חייבים להבהיר לילד שני דברים. א', שתפילה זה עיקרון יסוד מאוד חשוב ביהדות, ולהבין את זה כערך. בהתחלה זה כמחויבות, אבל כערך. הדבר הזה לא יכול להיות רק בצורה של מאיימת, רק בצורה של סנקציות, והוא חייב להיות מלווה במשהו אמיתי. ומשהו אמיתי זה בעצם, האם אנחנו באמת מחוברים לתפילה, איך הוא רואה אותנו, איך הוא מסתכל עלינו, מה הוא רואה שהוא בא לבית כנסת בכלל, האם... תראו, התפילה, אני לא יודע איך זה אצלכם, אצלי, שאני קורא את התפילה, אני לא כל כך מבין מה אני אומר. זה מילים שכתבו לפני 2000 שנה, חלקם הגדול לא רלוונטי לשפה היומיומית שלנו. עכשיו, אני אומר את זה, תיקח ילד בין 11-12, תתחיל לקרוא פסוקי דזמרה, מה אתה רוצה? דבר. מה צריך להגיד? אוהב אותך אלוקים, הוא שומע שיר של ישי ריבו, הוא מתחבר לקדוש ברוך הוא הרבה יותר מהתפילת שחרית. אז אנחנו צריכים להחדיר לו איזה ערך מאוד שהוא מאוד מאוד קשה ליישום, גם לנו המבוגרים, בטח לילדים. ולכן אני חושב שצריך לפעול פה בשתי גישות. הגישה הראשונה, וזה הרב ויינפלד ידבר, זה האחריות ההורית, והגישה השנייה להבין שאנחנו מדברים פה על ערך, ולא לפעול במקום של פחד, מה יקרה איתו, מה יהיה איתו, מה זה, אלא יותר להחדיר בו את הדבר הזה שהתפילה זה ערך, זה לא סבל. אתן לכם דוגמה על פסח. אני חושב שכשהייתי מורה, לימדתי שבח המועדים באיזושהי כיתה, ואז קם לי אחד הילדים, מאחד מהאנש פה, אומר, אני שונא את החג הזה. הוא אומר לי, שונא את החג הזה. אמרתי לו, למה? אי אפשר לאכול כלום, אי אפשר לזוז, אי אפשר. אז אני אומר לעצמי, אני לא מבין, כאילו, מה הרעיון של ההחמרות אם הילד שלך שונא את החג? מה הוא שומע בבית כל היום? אין לי כוח, אין מה לאכול. אתם מבינים? הילד שונא חג, שונא. אמרתי לו, איזה חג תחי, מה הוא אמר? לא, שבועות פורים, חנוכה, יאללה, אקשן, בלגן, אפשר לעשות, כיף, החג הזה כיף. גם פסח הוא חג כיף. אם אנחנו נתחבר באמת להגבלות. אני לא רב, ויש פה את הרב פרידמן, אבל אם הקילוף עגבניה עושה את החג שלך, חג שהילדים שלך שונאים את החג, תעשה שאלת רב, אולי לא צריך קילוף עגבניה, אני לא יודע. אבל איזה ערך אתה מכניס לילד? ערך שמה? זה לא הידור. הילד לא סופג ערך של הידור, הוא לא סופג ערך של ושמחת בחגיך, הוא סופג, רע, איזה עצבים. בסדר? על אותו רעיון זה התפילה. אם הילד שומע, צריך להתפלל, טוב, יאללה, נלך, או כאלה דברים, הילד לא יתפלל, הוא לא יתחבר לתפילה. הילד יתחבר לתפילה בגיל מבוגר, שהוא יספוג את זה בבית, שהוא יספוג את זה בישיבה, שיעבור את כל הגיל התפגרות, סליחה.
כל הגיל ההתבגרות הזאת שיעבור, הוא יתחיל להתחבר לערך של התפילה. לכן אנחנו צריכים להקנות לו את הערך הזה, כדי שכשהוא יהיה יציב בדעתו, אז באמת הדבר הזה יהיה... אז אני אתן לך להמשיך, זה, ככה אני רואה את הנושא. ועוד פעם, זה נושא שהוא באמת מדיר שינה, הוא גורם להמון כאבי בטן, להמון בכי ודמעות, זה אצל כולם. באמת, זה נושא מאוד מאוד קשה. זה לא שיש לנו איזשהו פתרון, אני רק אומר פשוט לטווח יותר כאילו בראייה מערכתית, פחות בנקודתית. בנושא הזה של תפילה, אז בולט עוד יותר השימוש בנושא של התניה חיובית. שוב פעם זה עיקרון. הרבה פחות נועיל כשאנחנו נחפש את הילד בפינה ונגלה שהוא הצליח לעבוד עליהם והוא באמת לא יתפלל, או תתפלל בשתי דקות, או... זה לא יעזור לנו. אנחנו נצליח לתפוס אותו, אולי נפעיל משאבים ומאמץ כדי לתפוס ולהוכיח לו שאנחנו יודעים שהוא לא יתפלל, ולפי הסימנים של התפילין, כן, אנחנו יכולים לרדוף אחריו בדברים האלה, לא נרוויח מזה כלום. אנחנו נחכה להזדמנות שהוא כן יתפלל, ונשבח אותו על זה, וזה יפעל פי 1000 יותר טוב. זה כבר, אני מחזיר את הנקודה הקודמת, נפעיל עוד פעם את העיקרון של ההתניה החיובית. ודבר נוסף וחשוב מאוד, שמעון דיבר על זה, זה הנושא, אני שותף לדברים שאתה אמרת, שאנחנו לא צריכים להיבהל, ואני חושב שאנחנו כמעט לגמרי לא צריכים לא להתייחס למתי הוא לא מתפלל. צריכים רק לדבר על הכן. בכלל לא לדבר על הלא. אל תדבר איתו על זה בכלל. פשוט אל תעלה את זה כנושא אפילו. אל תעשה לו תחקיר. התפללת היום כבר? התפללת כבר? אתה יכול להגיד לו כתזכורת. אני מזכיר לך מנחה, אני מזכיר לך מיירי. זה הולך. עשית את תפקידך. אתה יכול ללכת, אם הילד יתפלל מיירי או לא, זה כבר עניין שלו מול הקדוש ברוך הוא, וזה עניין שלו מולך, אם הוא יראה אותך כדוגמה, מתפלל מיירי בחטף בלילה בשעה מאוחרת, חצי פיג'מה, או שהוא יראה אותך, מסתכל על השעון, ורץ לבית כנסת ב8, 9, או מתי שיש מניין מסודר, והוא רואה אותך בצורה עקבית, הולך ומתפלל, ייכנס בו בצורה ברורה, שיש שעה שהולכים להתפלל. על איזה גיל מדובר? אז... להושיב אותו לתפילה. אז בעיקרון, ברגע שילד הוא כבר בשל יותר, נקרא לזה מגיל 10-11 עד סוף ה-10, שם אנחנו מתחילים... הפולניות זה עד 120. מורידים פרופיל מהנושא של להושיב אותו. ילד בערך 4, 5, 6, אנחנו מצביעים לו בסידור, ואומרים לו תקרא מכאן עד כאן, ממש נותנים לו סוג של הדרכה צפופה. וילד ככל שהוא מתחיל להיות כבר בוגר יותר, אנחנו מניחים לו, מזכירים לו ואומרים לו. מצד שני, מה אנחנו כן עושים? ברגע שאנחנו עוזבים את הלא, איפה אנחנו נותנים את הכן? פה מגיע נושא נוסף, שהוא הנושא של סעודות שבת. סעודות שבת, זה אפשר לומר לרוב האנשים העסוקים, זה הזמן איכות היחיד שהם יכולים להחדיר מסרים לבני הבית. ממש. כי מתי יעשו את זה? אפשר לקחת, אחד שלוקח את הילדים שלו כל יום, יש לו נסיעה עם הילד, או מה, אפשר גם ליצור זמנים איכותיים פה ושם. זמן סעודת שבת, אתה קולט שיש נושא בעייתי, הילד לא מתפלל, אל תדבר איתו כשהוא לא מתפלל. פשוט פתאום תתחיל כל סעודת שבת לספר סיפור על כוחה של תפילה. תכין לעצמך סיפור, קרא בסיפורי חסידים של הרב זבין, בליקוטי סיפורים, יש מספיק מקומות שאתה מוצא, תמצא מדרש יפה, סיפור חז"ל טוב, שאתה, ואז אתה לא, ושוב אתה לא מעמיס את זה עליו ואומר לו בסוף, אז מכאן אנחנו רואים, שמעת מנדי? שצריך להתפלל כל יום, הוא מבין לבד בדיוק מה רואים מכאן. אתה מספר על הכוח של תפילה, אתה נותן לו דוגמה של תפילה, ואתה משבח אותו כשהוא כן יתפלל, אם באמת תעשה וי מלא בשלושת הדברים האלה, התפילה בוא תבוא, ניקח נשימה, אז זה לא יקרה לו בגיל 10, אז תראה שפתאום בגיל 11 הוא מתפלל. אם נרדוף אותו עד גיל 13 ונאלץ אותו להתפלל, ביום שאנחנו לא נהיה בשטח, ביום שלא נהיה בשוטרים בשטח, הוא לא יתפלל. הרב פרידמן. אי אפשר להשאיר את העניין של התפילה רק בונוס, משימת בונוס, שזה מה שנקרא אנחנו לא מתערבים. אני לא מדבר עכשיו על הטקטיקה איך לעשות את זה, אני מדבר על אבא או אמא צריכים להזדעזע
הבן שלהם חד ושלום. זאת אומרת, והבן שלהם צריך לדעת, להרגיש, לא חייב לשמוע צעקות. הוא צריך לדעת שזה הדבר הכי הכי חשוב אצל אבא שלו ואצל אמא שלו. צריך לדעת שזה בנשמה של ההורים שלו. זה לא, פה פתאום זה נהיה עניין של הילד, בשום פנים ואופן לא. הוא צריך לדעת, זה החיים של אבא שלו תלויים בזה. וזה לא בסתירה, עוד פעם, לטקטיקה מולו, לטון של הדברים. זה לא חייב להיות מולו, הוא צריך לדעת, דבר שזה צריך ככה להיות אצל ההורים, זה צריך להיות נוגע בנפש, והילד גם צריך לדעת את זה. וגם כשהוא מגיע לגיל עצמאי, זה יכול להיות בבקשה, זה יכול להיות בתחנות, הוא צריך לדעת שהדבר הכי יקר של האבא שלו זה שהוא יתפלל. צריך לדעת איך, כמובן לא להשתמש בחיצים המורלים וכל הדברים האלה, אבל זה חייב להיות נוגע בנפש ממש. עכשיו אני אוסיף על מה שהרב אמר, איך האבא יודע אם זה נוגע לו בנפש או לא? אם האבא בוכה. אמת. זה באמת נוגע. אם זה באמת נוגע, אנחנו נבכה. אם לא, סימן שיש לנו עדיין נגיעות צדדיות, והילד ירגיש את זה. הוא ירגיש שזה לא אמיתי, שאבא מתבייש, מה יגידו. צריך מאוד מאוד... אני מסכים. כן. אני ראיתי פעם שיחה שהרב אומר, שאומרים... אני לא שומעים את הרב בזום, אז זה טוב אני לכל. אומר ראיתי איזו שיחה שהרב אומר, שכשהורים רואים אצל הילד שלהם איזושהי הנהגה, בלתי רצויה, צריכים להזדעזע. חייב להיות העניין הזה של הזעזוע. השוויון, המחלה שלנו זה השוויון נפש. אוקיי, אמרו שזה מה שצריך לעשות. הרצון פה צריך להיות הדבר הכי חזק. שהרצון לא יגרום לפעולות שיכולות להזיק. אתם צריכים לדעת מה לעשות. אבל האכפתיות המהות צריכה להיות מעורבות שיא, הדבר הכי חשוב שיש לנו. ואלה צריך לדעת. נכון. אוקיי. נחזור על הדבר, משפט בזום בקצרה. כן. הרב פרידמן אמר שכמובן שאי אפשר לקחת את כל התפילה כדבר של בונוס, שהילד ירצה, יעשה, לא ירצה, לא יעשה. ההורים צריכים לשדר, אומנם דרך המסלולים החיוביים, צריכים לשדר לילד, שאם הוא לא יתפלל, זה מזעזע אותם וזה נוגע להם בנפש, האבא חייו אינם חיים אם הילד שלו לא יתפלל. כמובן, הוא לא עושה את זה בצורה של בגלל זה הוא צועק ומאיים, אלא הוא עושה את זה בצורה החיובית, אז האבא רואה שהילד לא יתפלל, אז אין דבר כזה שהוא בשבת הקרובה לא ידברו על זה בבית. אז הוא ידבר על תפילה ותפילה ותפילה, עד שזה יקרה. יישר כוח. יישר כוח. אני אגע בעוד נקודה של ילדים בתוך הבית, משתי שאלות שקיבלתי פה. אנחנו לא יכולים להרחיב כי הזמן גם לחוץ. נושא של קנאה בין אחים, אפרופו פרשת שבוע, ועוד שאלה ששאלו אותי, ומריבות, נכון, ומריבות בין אחים. גם פה שאלה מהסוג הזה. כשילד צועק על האחים הקטנים... כן, צועק את האחים הקטנים. כשהם לא עושים את מה שהם צריכים. הוא אוכף את התפקידים. ילד כזה בדרך כלל יש לו כנראה מורה טוב בבית, צריך לראות מה הסיפור. טוב, אני אתייחס לקנאה ולמריבות. אני בעד קנאה ובעד מריבות. זה הדבר הכי טוב שיכול להיות לילדים בשביל להתפתח. כל עוד, זה לא חוצה איזשהו גבול. אנחנו לא שופטים, ואנחנו לא שוטרים, ואנחנו לא בית משפט גבוה לצדק, ואסור לנו להיות כאלה. אנחנו צריכים להציב בבית קווים מאוד ברורים. נגיד, אסור אלימות מסוכנת, אסור כללות. זה סתם, תן דוגמה. עכשיו, גם ילדים מקנאים או רבים, תריבו. אבל אם חציתם את הגבול, אז אנחנו נכנסים לפעולה. כי חציתם גבול. המריבות עצמם זה מאוד נורמלי. ילדים שרבים, זה רק ברכה. הם לא יודעים להכיר, הם רבים כי הם חיים ביחד בבית, כי זה חלק מההוויה המשפחתי, הכל בסדר. לא צריך להיבהל מזה, וגם מקנאה, גם אנחנו מקנאים. כשאני רואה ברחוב, מישהו למברגוני, איך זה נקרא? חדשה, 2020, ואני חושב איך אני סוגר את החודש מכסה את הכרטיס אשראי, מה, אני לא מקנא, רק אני יודע לבסט את הרגשות שלי, ולא שום דבר. ילד לא יודע לבסט את הרגשות שלו, מבחינתו, אם הוא קיבל וידע, למה אני לא מקבל עכשיו? מה זה קשור לגילאים? בסדר, אז... כל ההבדל שהוא אומר. בדיוק, זה נכון. אבל,
כן חשוב לבחור כללים בבית, שהכללים האלה לא חוצים. נגיד, אצלי בבית יש אלימות מסוכנת, נגיד, זריקת חפצים, או לא משנה, מה, הילדים שפה גדולים, זה פחות רלוונטי, אבל... או שלא. אלא הם לא בזום, אז אני יכול... זה תכף, כן. אני אומר, אלימות מסוכנת, כללות, בסדר? והשחטת רכוש. זה קו שאתה לא יכול לחצות. אתה רוצה לקנות, תקנה. אתה רוצה לדבר איתי על הקינה? בוא נדבר, אני אסביר לך מה זה קינה, אנחנו נוכל לנתח את זה, אם הוא בגיל שהוא יכול להבין. לא להתרגש ולא להפוך את זה לאיזשהו... ככה בכל מקרה אני רואה את זה. יש כזה דבר שנקרא, גם בעל שם טוב אמר את זה, על אפקט המראה. אפקט המראה זה אומר שאם אני רואה מה שמקפיץ אותי, אז קודם כל אני צריך להסתכל איפה אני בתוך כל התמונה הזאת, נכון? מה שאתה אומר זה לגבי, אם אני רואה מישהו יהודי עובר עבירה, כנראה שגם אני נכשלתי בדבר הזה. אם קנאה מאוד מאוד מקפיץ אותי, בואו קודם כל אני אשאר עם עצמי, אסגור את הסיפור הזה, ואחרי זה אני אפנה באמת לראות איפה הילדים שלי בתמונה. כי בדרך כלל אם אנחנו שלמים מזה, אז אנחנו נוכל להכיל את זה בצורה יותר טובה. כן. אני מתייחס לנושא אולי באופן ספציפי לשאלה ששאלו בזום, איך להתייחס לילד שמכה או צועק על האחים הקטנים שלו כשהם לא עושים את המשימות שלהם. זאת אומרת, בוא נפרק יותר. הוא הגדול, עשה את המשימה, הוא מרגיש פרייר כי הקטנים איכשהו מנצלים, אומרים, ירחמו עליהם, מישהו אחר יעשה במקומם, או בסוף המשימה תיפול עליו, אפילו לא תשלים את מה שהם עשו. אז הוא אוכף על האחים הקטנים שלו. אחד הדברים שעושים שמאוד... השאלה הזאת משהו. כן. לפעמים זה מגיע לא בגלל שהוא מספק שזה ייפול עליו, הוא ילד גדול, הוא מרגיש שאחריות הוא נכנס כאילו כמו תחת ההורים, ואתה מצד אחד לא רוצה לכבות את רגש האחריות שיש לו. מצד שני, הוא צריך לדעת שהוא לא ההורים. אולי הוא איזה דברים שהוא לא יכול לעשות. שהוא לא, שאסור לו לעשות. אז לעניות דעתי, וככה באמת, אם ניקח מכל אחד, ותמיד נכוון לדברים, לחוזקות של כל אחד, זה שוב נוגע באותו כלל, באותו עיקרון של הפניה החיובית, אז באותה גישה, אנחנו תמיד מדברים לילד, לצדדים החזקים שלו. אז אם הרב פרידמן הזכיר, הוא העלה פה שבעצם כשילד צועק על האחים הקטנים שלו, אנחנו יכולים מצד אחד להגיד לו, זה לא אחריות שלך. אבא שלו נמצא פה לידו, אתה לא יכול להיות במקום ולהתחיל לתקוף אותו למה הוא ממלא את התפקיד שלנו. ומצד שני אנחנו יכולים לתפוס את החוזקה שיש פה, בעצם כשילד צועק על האחים הקטנים שלו שלא עשו תפקיד, אנחנו אומרים לו, תשמע, באמת כל הכבוד שזה אכפת לך, אנחנו רואים שאכפת לך שהדברים יעשו ויהיו כמו שצריך. אז בוא נראה איך עושים את זה באמת נכון. הרי אתה רואה שאנחנו צועקים עליו, זה לא עובד, וכן. תראה, דבר ראשון, אחיך הקטן, הוא מסתכל עליך בהערכה. אתה עשית את התפקיד שלך כמו שצריך, דבר ראשון הוא לומד ממך דוגמה. ועוד דבר, הוא רוצה את העזרה שלך. בוא תחשוב, במקום לצעוק עליו למה הוא לא עשה את התפקיד, גש אליו ותגיד לו, בוא, אני אראה לך איך עושים את זה. בוא תראה איך עושים את זה נכון, ואז תמשיך ותעשה את זה לבד. כלומר, תהפוך אותו למישהו שמדריך בצורה חיובית את האחים הקטנים שלו, תהפוך אותו לאחד שהוא גאה בזה שהוא עשה את התפקיד, גם אם האחרים לא עשו, כי הוא מהווה עבורם דוגמה. תפוס את החיובי שבו, את חוש האחריות שלו, ומשם תהפוך אותו לאחד שמשתמש בזה ועושה את זה בצורה נכונה וחיובית, מול האחים הקטנים שלו. אוקיי, יישר כוח. שאלו משהו? אוקיי. טוב, נושא שגם עלה בהרבה שאלות, זה כל נושא הזום, מחשב, סמארטפונים, אינטרנט, כל הדברים האלה. אני לא אגע כמובן בנקודה, אם מותר אינטרנט, אסור אינטרנט, אני איש חינוך, אני לא רב, בשביל זה יש לנו רב. אני רוצה לגעת, כן לומר כמה דברים. דבר ראשון, לגבי סמארטפון, כי שאלו אותי זה באמת שניהם, כל עוד אפשר לדחות את רוע המכה הזאת, לדחות. כולל סימון חב"ד, כולל הכל. אם כבר אין ברירה וזה נכנס הביתה, תעשו את הסינון הכי חמור שיש לילדים שלכם, ואל תסמכו על הסינון אף פעם. תסמכו על מה שאני אומר. יש פה גם אנשי חינוך בישיבה שיכולים, אין שום בעיה לקוף כל סינון שאתם רוצים, כל חסימה שאתם רוצים ולהגיע לאן שאתם רוצים. כן, זהו. עכשיו אני רוצה לדבר על הדבר הזה שנקרא זמן מסך ושהות בטלפון, ולהפריד את זה עם הזום. תראו, הזום אין ספק
שהזום הכניס לנו משהו חדש לתוך הבתים של אנש, לטוב ולרע, את הדבר שנקרא ישיבה מול מסך. תתפלאו לשמוע, אבל אני מעורב בהמון ילדים שקשה להם לחזור לספרי הלימודים. ילדים היום, שבוע אחרי החזרה ללימודים, יש לי ילדים שמגיעים בלי שום תיק לבית ספר. הם רגילים לקום בבוקר, לשים רק חולצה, אפשר לשאר פיג'מה, לשבת מול הזום. הם עוד לא קלטו, הם לא מגיעים ספרים. מורה יעשה שיתוף מסך. הם באמצע שהוא מוצאים אוכלים, כי באמצע זו אין בעיה. הם רק מחפשים את הכפתור, לא מצליחים להשתיק את המורה. הזום עשה לנו, באמת, הוא עשה, עכשיו, אני יכול גם לומר לכם שלצד השני, המון ילדים קשי קשב וריכוז, פרחו בזום. פרחו, למדו, הבינו, השתתפו. יש לי ילד שכמעט העלינו אותו כבר לוועדת אפיון לשירותי חינוך מיוחד, פתאום בזום, משהו, הבחור התחיל לפרוח. אז אין ספק שהזום הכניס לנו פה איזושהי תופעה... המוסכות ירדה. נכון, תופעה חדשה. היא נתנה לגיטימציה לישיבה מול מסך. וזה הרעה החולה. כי יש כמה בעיות בישיבה מול מסך, ואני לא נוגע בכלל ברשת. אני לא מדבר על אינטרנט והסרטים, אני מדבר בכלל על דבר שאני ישיבה מול מסך. אני בכוונה אומר שאני לא נוגע בסיפור של האינטרנט, וכל אחד יעשה את השיקולים שלו עם הרב שלו, מה הוא מראה לילדים, מה הוא לא מראה לילדים, וזו החלטה באמת בסופו של דבר שכל אחד בהתאם לבית שהוא מנהל. אני כן יכול לומר במאמר המוסגר, שזה חבל, אני יכול לומר את זה היום, אפילו שאני לא הדמות הראויה לחיקוי, אבל שחבל שאין אמירה חד משמעית בחב"ד על כל הנושא הזה. זה, בוא נגיד, יש איזה משהו קצת שאנחנו מפספסים פה, בניגוד לנגיד למקומות אחרים. אבל אני מדבר על משהו אחר. אז השהייה ארוכה מול מסך גורמת לילד להיות אימפולסיבי, חסר סבלנות וחוסר יכולת לטווח ארוך, וחשיבה לטווח ארוך. הילד רוצה הכל כאן ועכשיו. אני למדתי בצפת, לא זוכר, זה היה גם בזמנך ישראל, כל בזמן הרב, כן, אתם לא כאלה צעירים. קריית גת, לא משנה. אני אומר לילדים שלי, איך נסענו לצפת? הייתי צריך לקשר למרכזייה של אגד. רגע, לא, לפני בלמס. קודם כל, את הדף של 66, 51, בתחנה מרכזית. אחרי זה את הדף של 846. אחרי זה, כאילו, המון דפים, הייתי 5 דקות על קו הטלפון, ואז הייתי צריך לתכנן את עצמי איך אני נוסע. היום הילד פותח הדבר הזה, לוקח מוביט, מגיע שנייה לפני האוטובוס, אם האוטובוס מאחר, יש כבר בעיה, הוא חסר סבלנות. זה מה שהשהות הארוכה מול מסך עשתה להם. אנחנו צריכים להבין את זה, וכן לצמצם זמני מסך, לקבוע זמני מסך. אין בעיה. יש לך משחק מחשב שאתה אוהב מצוין, יש לך 40 דקות ביום, שעה, לא מתי שאתה רוצה, זמן קבוע לזה. זאת אומרת, להכניס את זה לאיזשהו סוג של מסגרת. כי ברגע שזה ייכנס סוג של מסגרת, הילד אוטומטית יזהה את זה כמשהו שקורה, כמו שהולכים, ככה יש כזה דבר. אם כל פעם שישעמם לילד, הוא ישר ילך לשם, אנחנו נאפשר לו, הילד לא יהיה משועמם. וילד שלא משעמם, זה ילד לא יצירתי, זה ילד שלא מתפתח, זה ילד שגם לא יתקדם בשום דבר בחיים. ולכן זמן מסך, התשובה היא חד משמעית, כן, זמן מוגבל, לעמוד על הזמן הזה. הילדים שלי, תאמר, אם יש לו זמן משחק, אם הוא חורג, הוא יודע שלמחרת הוא מפסיד זמן. אני אפילו לא רב איתו. אני לא מתווכח איתו בכלל. למחרת הוא אומר לו, תקשיב, יש לך היום פחות 20 דקות. הוא כבר לא מתווכח על זה גם, כי הוא הבין. הוא יודע יופי להתגבר על הקושי ולעצור בזמן. אז זה לגבי זמן מסך שאני מאוד מעודד, לגבי סמארטפון, כמו שאמרתי, ההמלצה כרגע של כל אנשי החינוך שמעורבים בזה, זה, אגב, אין הבדל בין בנים לבנות, לדחות את זה כמה שיותר, וברגע שזה מגיע לעשות את הסינון הכי גדול, בעצם זה סינון חב"ד, זה סינון הכי חזק, וגם כשיש את הסינון, יש שם כל מיני אפליקציות של בקרת הורים, שאפשר לשלוט בזמני גלישה, או כל דבר אחר, באמת להיות עם המון אצבע על דופק, כי הסיפורים הם מחרידים. ואני רוצה לגעת בנקודה מאוד חשובה, וזה אני אעשה. זה דבר פשוט, שבעניין סמארטפון, אז
בפשטות, ברור אני אגיד- שלא. נכון, אני אגיד ברור לכם, שלא. תראו מה זה יש פשוט. מצבים של... אני איש חינוך, יצא מכלל שליטה, אבל... כן, אני איש חינוך ואני כאילו שוחה בחומר הזה, כי אני מתעסק עם הנזקים של זה, ורק באמצע שנה שעברה פתאום קלטתי מה זה הגוגל דרייב. שבגוגל דרייב אתה יכול להעביר מה שאתה רוצה, איך שאתה רוצה. חסמו את זה עכשיו. בגלל זה, יצאתי קשר עם נספר והכל, אבל למה? כי הסינון מזהה את זה ככתובת מייל. אבל מה, מייל אתה יכול לשלוח אתה מבין? במייל אתה יכול להכניס מה שאתה רוצה, אז אין לדבר הזה סוף. גם בוואטסאפ, נכון. יש דברים מחרידים, אז לכן אני אומר, אני לא נכנס לזה כי יש בסופו של דבר יש רבני חב"ד שהם מחליטים, ויש גם כל הורה שבאמת יחליט משהו, אבל גם אלה שאין, לא יודע, תהיו ערניים. זה חשוב לי להיות ערניים ולא לסמוך בשום פנים ואופן, ואני הלוואי שהייתי יכול לפרט לכם. אני רוצה עכשיו לגעת בנקודה שהיא מאוד מאוד חשובה, שהיא בעצם כוללת את הכל, וזה הנושא הזה שאלה בעניין מה שאמרת של קודם, שייכות. איך להגדיר לילד קטן זמן מסך, בכלל לא מבין מושג של זה. מה כל ילד מבין? ילד קטן, בן כמה הוא? מי שואל? בן כמה הילד? תכתבי בצ'אט ואני... תשימו לו שעון חול, תקנו שעון חול בהכל בשקל, כן. תהפכו לו את השעון חול, כשזה נגמר הוא קם, ילד בן 5. ילד בן 5 יודע מתי ללכת לישון, זה בסדר. הפוך, אפשר להגיד להם, עבר כבר חצי שעה. זה בסדר, זה... או בלגו שמגביל. כן. זה גם פוגע בשינה. המסכים. יש אור כחול, שהאור הכחול הזה, כשרואים הרבה רואים את המסך של כן, הטלפון, זה שם... הרופאים מצאו את זה, שזה אחר כך... נכון, ילדים לא ישנים טוב ביותר. קשה לי רגע. לא, הזום הוא לא קשור לזמן מסך. אני אגיד למה אני מסתכלת. מה שקורה שבדרך של למידה מרחוק, ילדים נשארים בבית לבד, מול זום, מול זמנים קצרים שאמורים להתגייס ללמידה, ואז יש בעצם הפסקה ושיעור מקודש. נוצר מצב שבעצם אין הורה בבית, שבעצם מגיע על זמן מסך של אותו ילד, ובעצם לא רק להשאיר אומר אותו, נכון. ויכול, מה שנקרא, למחוק את זה. שלא מדבר דווקא על גיל הנערות, דווקא הילדים הקטנים, כיתות א', ב'. יש אירועים לא פשוטים שקרו בגילאים האלה, נכון. עכשיו, השאלה היא כזאת, האם הורה שלא נוכח בבית, האם מאשר לילד להיכנס לזום, נוטה למידה מרחוק? שאלה שנייה, באמת איך ההתייחסות לנגישות הזאת, שבעצם אנחנו ממש מעודדים אותם, כן, בשם הלימוד, להיכנס לחוויה של המדיה, כאשר יראו כאן, כי כבר היא בשם הלימוד, היא כבר... נכון. אני אוסיף על השאלה של הזום, שאני אישית נוכחתי כאילו גם, שבתוך הזום עצמו, הילדים משתפים פתאום, המורה יוצא לחדר, הילדים ישתפו סרטים באמצע. אני יוצאת לעבודה, אמרתי למורה, מצטערת, הילד יהיה בלי זום, הוא יתמל כל הטלפון, לא יסתם. אבל זה באמת בעיה. נכון. תראי, אין לנו שליטה, תכלס אין לנו שליטה על העולם הזה. אני יכול להוסיף על התלונות על העניין, בעצם הזום בא ונתן כאילו פתרון, כמו שאמרת, לפעמים ילדים דווקא עם קשב וריכוז, באיזשהו מקום זה פתר להם, אבל הוא כאילו הביא לנו איזשהו פתרון לחיים, ובעצם הוא, בוא נניח שלא היה לנו זום, נגיד שהילדים היו צריכים לשבת עם טלפון שמחמם את האוזן 5 שעות ביום, הרי מה היינו עושים? היינו הופכים את המערכת שהתחילו לעשות להם שיעורים בסככות, במדשאות, ופה ושם. זה מה שעשו, וזה מה שהיה קורה. החיידרים החרדים. אז כאילו יש פתרון של זום, אז מרחו את הזמן, אז אפשר 10 חודשים להיות במסגרת נורמלית. ובעצם מה שצריך לעשות היום, אמנם זה רואים שזה כבר הולך להיכנס, אבל גם אם חלילה סגרים יימשכו ויבטלו לימודים ואי אפשר יהיה בבית ספר, או בתלמודי תורה, פשוט לשגע את המערכת, ללחוץ חזק על המערכת, שהמורה ייפגש עם התלמידים בשטח פתוח, כמה שזה יהיה קשה למורה או לתלמידים, זה עדיף עשרות מונים על הזום ונזקיו הנספחים שעכשיו תיארתם פה. זה מה שצריך לעשות. שאל אותי מישהו שמי מאיתנו כאן שהיה מלחמת המפרץ, הוא אמר, כמה היינו בבית? שבועיים, הוא אומר, איך היה הזום? אחרי שבועיים החזיר אותנו עם מסכות. אני יכול לספר, בישיבה שאני מלמד בה, בישיבת חב"ד בבני ברק, החזרנו את התלמידים ללמידה, מצאנו איזשהו מתווה של ועד הישיבות או משרד החינוך, לא משנה, עושים מה שעושים ולהשאיר אותם בישיבה. אין ברירה, היו תלמידים חולים, פתחנו קומה לחולים, קומה למבודדים, קומה לזה, תלמידים היו בישיבה עד אמצע סוכות. ראש השנה בישיבה, יום כיפור בישיבה, חג ראשון של סוכות, היו עוד קבוצת חולים,
חולי קורונה שהיו בישיבה, והם העדיפו להישאר בישיבה, הם לא רצו הביתה. מה יש להם בבית? להיות ב4 קירות? הם בעצמם רצו את החוויה החברתית ולהישאר בישיבה, ואין ברירה, זה הדבר הכי טוב שעשינו להם, שנתנו, אפשרנו להם להיות נוכחים, גם עכשיו נמצאים, וברוך השם, יש ניסים, עושים בדיקות כדי, אם לכל ההורים שחוששים, הפסיקו לחשוש למה כי הילד עושה בדיקת קורונה לפני שהוא יוצא הביתה, וכשהוא חוזר לישיבה. מגיעים מד"א לישיבה, מסכימה. מגיעים מד"א לישיבה ביום רביעי לפני שבת חופשה, ומגיעים ביום שני מיד אחרי שבת חופשה, ביום רביעי, ביום ראשון, מגיעים, בודקים, אין מה, נעשה הכל, אבל הם יהיו בישיבה. אני הכי מחזקת את זה, ואני כאמא יכולה להעיד שאני אישית מצאתי מקום לימוד לכל ילד בחיידר, בלתי שזה עם הטוב, התקשרתי למורים וסידרתי הכל. אבל אני כאומר, עד כאן ידעי גבולות, המורים אומרים, אוקיי, המנהל לא מאשר. אז ליצור קואליציה של הורים שתעשה. ברוסיה נלחמו ולמדו מחתרת, הגיע הזמן, גם פה, לא, אבל יש, אני אגיד לך מה, זה קצת מורכב, כי זה לא רוסיה מחתרת, זה חולי, זה מחלה. אנחנו לא רוצים, לא. אפשר באמת, הקניון פתוח, אתה פתוח, אבל... בסדר, עכשיו מנהל גם מחויב לחוקים, אבל בסופו של דבר זאת שאלה למנהיגים הרוחניים של חב"ד, שאין להם... כן, אבל למצוא מקום פתוח, לא למצוא מקום בעייתי חוקי. כן. ולהפעיל לחץ. לא, נכון. אני רוצה... את הרב? אז אני כבר אתן לרב... חפרו לרב בו. באמת, לא היה סיפה, היה סיפה. היה סיפה עם צוות החינוכי של הבית ספר, של הקונטר, ועם הרב רסקין, מרכז העיר, ונציגים שלו. אני אז הייתי בבידוד הזה, שתפתי להם בטלפון, אבל העמדה שלי הייתה, לא יודע אחרי דרך להתפתח, אבל שדיברו אז על אפשרות, על חברה מסוימת שמייצרת משהו שהוא נקודתי, יש בו רק נקודה אחת, שזה פתוח. אמרתי, או זה, או טלפון. אני במשך הקיץ מסרתי שיעורים לתלמידים של הישיבה בטלפון, הם היו באמת במחשבים, אבל אני מסרתי טלפון רגיל, טלפון של שידה. ואני חושב שלי, לשמוע שיעור מטלפון יותר, לא יודע, זה יותר נורמלי, מאשר להסתכל במחשב, שומע שיעור. אבל קצת הסכנות, בואו יש את העניין של הקליטה, איפה אתה קוראים יותר טוב, זה גם אני חושב שיכול להיות מעלה. נכון, אבל אני אגיד, תראה, אפשר, הזום עשה גם דברים טובים, הוא השאיר את המערכת החינוך בחב"ד מתפקדת ועובדת, ואי אפשר לזלזל בזה. לא. הייתה למידה, הוא השאיר את החבר'ה עם סדר יום בבית, המורה יכל לראות מי נמצא מי לא. אגב, אנחנו עלינו, אני עליתי כתוצאה מהסתכלות של מורה בזום, אבל עוד פעם, בסופו של דבר, נכון, זה מה שאמרתי אותך, אין אמירה חד משמעית בחב"ד לגבי כל הדברים האלה, ואנחנו חפופים... משהו שהוא בטוח, משהו שהוא... לא. זה אין אמירה במובן הזה, שעובדה שיש מכשיר פתוח ופרוץ, ואני אשב פה ומדבר איתך. ואם הייתי חסיד גור, לא הייתי יכול לעשות את זה. אז זה אין אמירה. זה נקרא שאין אמירה. יש אמירה, ואיזדין אמר מה, יש אמירה על אכיפה. אכיפה, אני לא מדבר על אכיפה, אמרנו שלא... צריך לדעת שבאמת כל מחשב נייד, מעבר לזה שכל מחשב נייד צריך להתקין עליו חסימה של רבני חב"ד, אפשר גם להגדיר אפילו ברמה כזאת שלא ייפתח שום דבר חוץ מזום בלבד, או חוץ מהאתר של בית הספר, כן, מעלים בקודש. רק זה ואך ורק זה. שום אתר חרדי אחר גם לא ייפתח. אני גם רוצה להזכיר לכם שחב"ד היא חברה... נכון. יותר גרוע, מה זה לא יותר גרוע? אז הרב פרידמן צריך להגיד את זה. אני גם רוצה לומר לכם שחב"ד היא חברה מאוד הטרוגנית. מה לעשות? גם זה צריכים לזכור. אנחנו לא יכולים, חב"ד זה לא חסידות שאם מישהו לא עומד בתקנון מעיפים את הילד מהבית ספר. אז יש גם מחיר שאנחנו משלמים. אני רוצה לדבר, אבל לא טוב, זה רמת המקרו, אני רוצה לדבר על נקודה מאוד חשובה, שנקראת שייכות, ואנחנו ככה די לקראת סיום.
הרב ויינפלד הזכיר בהתחלה את פרויד בקטנה, אבל פרויד הרי הביא תורת הפסיכואנליזה, היה לו חלופת מכתבים גם עם רבי הרש"ב, נכון? משהו. הוא ראה את כל הרע, לא משנה כרגע בכלל, רק יהודי יכול להיות כזה דבר. הגיעו אחריו כל מיני שיטות, זה אריקסון והמון. הגיע אבל מישהו, יהודי שניצול מהשואה, בשם פרנקל, והוא אמר, רגע אחד, תחשבו על הדבר הזה, כשקראתי לספר שלו, אמרתי, וואו, תחשבו על פרנקל, ויקטור פרנקל, אדם חפץ משמעות. מה משאיר יהודי בחיים יהודי, אחד שעבר את מחנות ההשמדה? מה? הרי עשו לך עכבר, נמלה, עשו לך סמרטוט, רמסו אותך, מה משאיר אותך בן אדם יהודי? עד עכשיו מה חשבו? שמה משאיר את הבן אדם יציב בחיים? אז יש פירמידת הצרכים של מאסלו, שזה כלכלה, תזונה, אהבה, חוכרה. יש את היצרים של פרויד, יש כל... הוא אמר לו, שייכות. כשאני מרגיש שייך למשהו, אני שם. יהודי שרמסו אותו בגלל שהוא יהודי, זה מעניין, אבל הוא פתאום הרגיש שייך לדבר הענק הזה שנקרא יהודי, והוא נשאר יהודי. ואגב, גם אלה שחתכו, הם חתכו, סבתא שהייתה כזאת, הם היו עצבנים על אלוקים, הם לא המירו את דתם, הם נשארו יהודים, גאים ביהדות שלהם, אבל בלי קשר לתורה ומצוות. אבל יהודים גאים, אני יהודי, תומי לפיד היה יהודי גאה. צורר היהודים. לא, ממש לא. הוא ייחד את היהודים. הוא היה יהודי גאה, הוא היה יהודי גאה שמתרגש כיהודי, אתה יודע, והשייכות הזאת, אני רוצה להפנות את זה גם לנו. אם אנחנו נשכיל להחדיר בילדים שלנו שהם שייכים למשהו ענק, שנקרא חב"ד, שנקרא דרך בעבודת השם, שנקרא יהדות, שהם שייכים לזה, הם יהיו איתנו. אם הם לא ירגישו שייכים, אני אמרתי לך את זה בשיחה לפנינו, יש לי המון חברים שהם שלוחים, או גם משפחה. מה המאפיין הגדול של שלוחים? זה המסירות נפש בשביל יהודי אחרי זה. אני חלק מאיזשהו אליטה, משהו ענק. הילדים שלהם לומדים בזום, אינטרנט פתוח, יש שם גם המון בעיות, לא שונה ממה שאיתנו, אבל בדבר אחד, יש להם פור עלינו. הילדים שלהם שייכים למה שאבא הוא חי את זה, שזה השליחות, הם שייכים למשהו. ולכן, כשהם יעברו את תקופת הבלבלה הזאת, הם יחזרו חזרה להיות שייכים למקום הזה. ואנחנו כהורים חייבים לעשות הכל, כדי שהילדים שלנו ירגישו שייכים. ואיך עושים את זה? כשאנחנו נאמין באמת שאנחנו שייכים למשהו גדול, למשהו ענק, ואנחנו נחדיר את זה לילדים שלנו, במעשים, בדיבור, באווירה, באנרגיה, לא באכיפה. הילדים שלנו ירגישו שהם שייכים. אני חושב שזה אחד הדברים המאוד מאוד מאוד חיוניים להצלחה בחינוך, כי בסופו של דבר, הצלחה בחינוך זה לטווח הארוך, כי אם אבא שלי יושב פה, ושומע את המרצה כשאני הייתי בישיבה, הוא היה שואל אותם שאלות שכולם פה שואלים. והוא היה מתבייש לשאול את השאלות שאנשים לא רצו לשאול, הילד שלי לא עושה ולא וככה וככה וככה. ואני בטוח שהרבה חבר'ה מאיתנו היו באותו מצב. אבל בסופו של דבר, היינו שייכים למשהו. השייכות הזאת, אנחנו חייבים לשמר אותה, וכמה שיותר להניע אותה. ככה אני רואה את הדברים. מתחבר, אני חושב, לנקודה שאמרתי מקודם, ואולי בזה, תגיד לי מתי צריך פחות או יותר להגיע זהו, כן. אפשר לסגור? כן. בואו ניקח שוב פעם, נעלה את הנקודה, את הנושא של סעודת שבת, את הזמן איכות הזה עם המשפחה, שמשום מה לפעמים מגיעים ככה עייפים מכל השבוע, ומפספסים את הזמן הזה, בעיקר עכשיו, אם זה בחורף, בעיקר סעודת ליל שבת. כפי שרבי שמעון אמר קודם, לא להגיע לחוצים ודרוכים ועייפים וצעקות והכל, אבל בואו נדבר על סעודת שבת עצמה, איך היא צריכה להיראות. סעודת שבת, אנחנו כיהודים חסידיים, סעודה זה דבר שהוא קודש קודשים, לא שצריך לדבר גבוהה על עניינים דאצילות, אבל זה קודש קודשים לענייני קדושה. בשום אופן לסעודת שבת אין אף פעם לא פוליטיקה ורכילות, גם אם יש אורחים שמתחילים לדבר על מה קורה בקהילה ומה שם ומה זה, ביקורת על הזום של החדר, המנהלים עושים, שום אופן לא, זה לא דורך על סף הדלת. סעודת שבת נועדה לדבר על פרשת שבוע, מדרשים, סיפורים על הנושא שאנחנו רוצים להרים בבית, אם זה פעם תפילה,
בקשה, סיוע אחד לשני, להרגיע מריבות, כל הדברים האלה אפשר לבנות אותם דרך סיפורים טובים, ולתת לילדים את הזמן שהם גם יכולים לדבר. זה אומר שיחה, זאת חוזרת על הדף קשר מהגן, והכל הכל סביב האיחוד המשפחתי הזה, ונקודה חשובה נוספת שאפשר להכניס בסעודה, סעודת שבת זה נושא של שירה, של ניגונים, שזה הכל יהיה מתוך שמחה. אז יש כאלה שאומנם ישירו רק מתוך זמירות שבת, כמובן מה שנכנס אצלנו בסידור, יש כאלה שמהסבא או משם, מסביב, מכניסים עוד זמירות שבת נוספות, להכניס ניגונים, בעצם ליצור מהסעודת שבת זמן איכות, וזה מתחבר לנושא שאמרת, לנושא של שייכות, לנושא של חוויה, לנושא של שייכות. ילד חווה, זה נקודה, הוא זוכר את זה מהבית, הוא ימשיך את זה בבית שלו הלאה, הוא תמיד מתגעגע לזה, גם ילדים בגיל ה-10, שפתאום גולשים להם החוצה, הם תמיד יזכרו, הם תמיד ירצו לחזור לחוויה הטובה הזאת של סעודת שבת. אנחנו נעשה את זה, ניקח את זה כדבר חזק, ככלי שלנו כהורים נותן, הוא כלי מאוד דינמי, אנחנו יכולים לעשות איתו המון המון דברים עם הכלי הזה. אז אם נחזור על העקרונות, אנחנו מדברים על הנושא של התניה חיובית, תמיד למצוא את ההזדמנות החיובית ששם אנחנו מאירים לילד, מחברים אותו. בכל פעולה שהוא עושה, ואנחנו רוצים להעיר לו למצוא את הדבר הטוב שהיה בו, אם מדברים על הילד שמציק לאחים שלו או מה, אנחנו אומרים, אתה מציק להם, כי אתה מחפש, אתה מגלה פה אחריות, וככה שאנחנו נתפוס את הצדדים הטובים, אנחנו נצליח, יש לנו בחנוכה נוהגים תמיד לקחת את הנושא של מעט אור דוחה הרבה מן החושך. באופן עקרוני, להתעסק עם האור, להתעסק עם הטוב שבכל אחד. לא לדבר על הלא, לדבר על הכן. אין לך ברירה. אני רוצה גם להוסיף עוד משהו, הצעה לגבי יום שישי. אני, שומע כבוד הרב, אני יום שישי, אני עוד מסודר. גם שעון חורף, גם שאני עובד, מספיק לנוח שעה לפני כניסת שבת. תעשו את זה. כי אני אגיד לכם למה. קודם כל, אם הספה יותר נוחה מאשר הכיסא שלך בשולחן שבת. נכון, זה בדיוק, זה עניין של תכנון ארגון זמן, זה הכל. אם הספה יותר קורצת לך מאשר השולחן בסעודת שבת, אז הילדים שלך מרגישים את זה, והסעודה בשבילם זה... אתה מתחיל לנקר תוך כדי ילד מדבר, ואתה כבר עבר, שיושבים ואוכלים הרי גם ככה, בפרט אנשים שיש להם פה עודף משקל. אבל אני אומר, שאם אנחנו נתכנן את השבת בצורה נכונה, אין כזה דבר שהשבת תיכנס ויהיה אווירה של לחץ ומלחמה בבית. שהכל מאורגן, מסודר, הילדים שלי מפקידים את הטלפונים 10 דקות לפני כניסת שבת כבר, וכולם לבושים, יש הדלקת נרות אווירה רגועה, אפשר לשתות כוס קפה אחרי הדלקת נרות, ללכת בכס מנחה בצורה רגועה, ולא להגיע שעה אחרי השקיעה שכולם, ולהתחיל להתפלל בלחץ מנחה או כל דבר אחר, כי הילדים בסופו של דבר, מה שהם קולטים מזה זה לחץ בלגן, ומפסידים פה חוויה של רוגע, של כיף. ובפרט בחב"ד לדעתי, הסעודת שבת בלילה היא הכי דומיננטית. דווקא היום, התפילה יותר ארוכה, כאילו, נכון, אז דווקא כן ננצל את הפורמט הזה. כן. אני רוצה אולי משהו... הרב רוצה לבוא, שירו אותו פה? בשנים האחרונות הרב נתן הוראות בקשר לחודש כיסלב, לדוגמה, ללמוד כל יום נקודה מכל אחד מהרבעים. נקודה בחסידות מכל אחד מהרבעים. יש היום כל מיני אלונים או ספרים שיש בהם, למשל. והרב נתן הוראה להתוועד כל יום. והרב נתן הוראה ללמוד עם הילדים קטע מהחסידי שפרשה. מה שאני רוצה להגיד בהקשר לכל מה שמדובר פה, הדברים האלה צריכים להיכנס לתוך הבית. זה לא שיודס כיסלב זה בישיבה, או בבית ספר, שם יעשו להם איזו התוועדות. ודלת כיסלב, ידאגו להם, יספרו להם, יחזרו עם איזה כתר שכתוב עליו בדלת כיסלב, עם תמונה של הרבה או של הרבנית, וצריך להכניס בבית חסידישקייט. צריך להכניס בנו עצמנו חסידישקייט ולהכניס את זה בבית.
ושיהיה בבית גם שיעור תורה. בשבת אפשר ללמוד כמה דקות עם הילדים, ולעשות התוועדויות בבית גם כן. גם עם הילדים הקטנים וגם עם הילדים הגדולים. אני יודע על יהודי חסידי שהוא כמה וכמה פעמים הזמין, מה שאני אגיד את השם אפילו, את מי שהוא הזמין, את זושה פויזנר שיבוא להתוועד בבית שלו, עם הילדים שלו. יהודי חסידי אומר לי, זה פעל נפלאות, הם ישבו מרותקים, להכניס את ההתוועדויות, זה התרופה האמיתית, אמרו מעט אור דוחה הרבה מן החושך, זה באמת הסקרנות וההתעניינות, להכניס את זה באיך שחסידס נותנת לנו את השמחה ואת התענוג, את החושים, תופסת את החושים, את הפברנגן, מה זה פברנגן? לבלות ביידישקייט, שהבילוי, להשתלט לנו על הבילוי, לא רק חסידס קובעת לנו מה חייבים לעשות, אלא גם קובעת לנו איך אנחנו מבלים, ואת זה צריכים להכניס הבית. אני אגיד עוד מילה בקשר למה שדובר פה קודם, על העניין הזה שהאבא, ראש המשפחה, או כמובן האבא והאמא, צריכים לבטא, צריך שיהיה נוגע להם המצב הרוחני של הילדים. זה צריך להיות נוגע, וזה שצריך לדעת איך לעשות את זה, וגם איך לא לעשות את זה, לא להפעיל פה, כן, לא להפעיל פה כל מיני נועלים צהליים, צריכים לדעת ככה. יש כשבן אדם צועק, הוא מפעיל את הסמכות שלו. מפעיל את הסמכות, חבר'ה, כמה אני אבקש ולא יעשו. זה משהו אחד, זה סיפור אחר. אבל יש כשבן אדם לא צועק, זועק, התחנן על נפשו, מה שנקרא. הדבר צריך לגוע לו בעצם הנפש. וזה אי אפשר להחליף את זה, וזה לא יכול ללכת לשום מקום. גם היום, בדור האחרון לגלות, בעקבתא דמשיחא, בדור הכי נמוך שאנחנו נמצאים בו, ולא צריכים להביא שום ראיות על זה שאנחנו בדור הנמוך, אבל אנחנו יהודים, יש לנו עצם הנפש, יש לנו נשמה, אנחנו חייבים, ולילדים שלנו בוודאי יש נשמה, ויש להם עצם הנפש, אנחנו צריכים לדבר גם עצם לעצם, זאת אומרת, הילד צריך לדעת שזה הדבר שהכי נוגע לנו, כשבעניינים האלה, כשאנחנו נצעק, אנחנו לא נצעק על הסמכות בתור איזה דרך להפעיל סמכות. יש שאתה דופק על שולחן, או מול איזה פקיד שמתמהמה בטיפול בעניין שלך, זה משהו אחד, או מול כיתה שאתה מפעיל עליהם את המשמעת, ויש שאתה דופק, ששליח נכנס לאיזה גביר והוא רוצה ממנו עזרה, והוא דופק על שולחן, הוא מגיע בשם הסמכות, מה הוא בא פה, הוא יכול פה לבוא ולהכריח אותו, שישתתף, הוא דופק על שולחן כדי שהגביר יבין שזה הדבר הכי נוגע, ולעורר אצל הגביר את הרצון, שהוא יבין שזה הדבר הכי נוגע. זה, הנקודה הזאת, שם אנחנו כן צריכים לצעוק. שם אנחנו צריכים לזעזע ולהזדעזע. זאת אומרת, שם זה צריך להיות נוגע בעצם הנפש. יישר כוח גדול, יישר כוח לכל מי שהיה. קודם כל, כולכם מכירים את הטלפון שלי, ואני בשמחה מוכן ככה, גם הפרטי, אם מישהו רוצה לשאול, להתייעץ. לקהילת עדי הגנים זה לא תשלום. לגבי ההמשך, אז אני מאמין שאנחנו נקיים עוד כמה כאלה ערבים. וזהו, שיהיה באמת בהצלחה לכולם. ערב טוב. בוא'נה, זה היה שיעור מרתק.